אבל בואו נצא לדרך. אוקיי, אז בעצם מרכז של מה שאני עומד לדבר עליו היום, זה בדיוק הדבר הזה, הדרכת אומנות ההזמנה הטלפונית. בהזדמנות מי שככה עוד לא שמע את הסיפור שלי, או שלא יצאנו להכיר, אני אספר לעצמי טיפה, כדי שתבינו קצת מה הרקע שלי ומאיפה אני מגיע, ולמה תמיד כשאני מעביר תמיד כשאני העברתי את ההדרכה הזאת בעבר, וגם עכשיו, אני תמיד מרגיש שזה מצד אחד סגירת מעגל, ומצד שני זה פתיחת מעגל חדש, אני אסביר מה מדובר. אבל בכל אופן אני נחשפתי לתעשייה הזאת בגיל מאוד צעיר, בגיל 22, השתחררתי מהצבא, שירתי ביחידת אגוז, הייתי קרבי, מאוד הייתי כזה פעלתן, מאוד רציתי לתרום, ואני לא אספר לכם ככה את כל הסיפור, רק אספר לכם באמת בראשי פרקים מה הוביל למה, אבל כשהשתחררתי מהצבא רציתי לייצר לעצמי רמת חיים גבוהה. אוקיי, החלטתי שאני לא רוצה להתפשר על בינוניות, החלטתי שאני רוצה לעשות את זה ביג טיים, ושוב פעם, כמו שכבר אמרתי היום, שהתלמיד מוכן, המורה מגיע, הייתי לקראת השחרור שלי מהצבא, ואז יום אחד, אחי הגדול, קוראים לו אריאל, הוא גדול ממש בשנה וחצי, מתקשר אליי, ואומר לי, תקשיב, אסף, כולו מתקשר אליי בהתלהבות, אתה לא מבין, אנחנו נהיה מיליונרים. והוא אמר לי את זה בטלפון בצורה כל כך מתרגשת, ומי שביניכם מכיר אותו בטח מחייך, מי שלא, אני רק אגיד עליו שתי מילים, שהוא, במיוחד בתקופה ההיא, היה ידוע בתור אחד שהוא קצת פזיז, קצת מקבל החלטות יותר מדי מהר, קצת מתלהב מכל דבר, אז כשאני קיבלתי את הטלפון ממנו, מן הסתם הייתי באיזושהי מידה של סקפטיות. אבל בכל מקרה זה אחי, והוא אמר לי שאנחנו נהיה מיליונר, ואני רציתי להיות מיליונר, למרות שלא ציפיתי שיקרה מה שיקרה, אבל בסופו של דבר אמרתי לעצמי, טוב, זה אחי, ואני רוצה ללכת ולשמוע על מה מדובר. כשהגעתי, אני באתי מאוד מאוד סקפטי, הגעתי לאיזושהי מצגת מהחברה הקודמת שהייתי בה, ובשורה התחתונה ראיתי משהו מאוד מעניין, התחלתי לעבוד, עשינו שם פעילות, אני והוא ביחד של בערך, אני חושב 3 או 4 שנים, משהו בסגנון, התחלנו להרוויח סכומי כסף מטורפים, אני לא הכרתי את התעשייה הזאת בכלל, כאילו לא, אפשר להגיד, לא שמעתי עליה כלום, ההתנגדויות שלי אגב היו בהתחלה, הייתי בטוח שזה פירמידה בכלל, לא ידעתי מה ההבדלים ודברים כאלה, אוקיי? אבל בשורה התחתונה באתי לשם, ואני זוכר את ההזמנה הטלפונית שלו מאוד מאוד טוב, ולמה אגב אני מספר לכם את זה? כי אני רוצה גם שבמהלך ההדרכה, או אפילו עכשיו, תתחילו להיזכר בשיחת טלפון שאתם קיבלתם כשהזמינו אתכם לפגישה הראשונה, אוקיי? אני רוצה שתזכרו בזה, כי זה משהו שאנחנו בדרך כלל שוכחים, אבל אם היה לכם את היכולת לשמוע את עצמכם מוזמנים בפעם הראשונה, אני יכול להגיד לכם שהייתם מופתעים מהקלות שכנראה רובכם הגעתם לשמוע על העסק, אוקיי? אז מה שאנחנו נדבר בעיקר היום, זה על הדבר הזה, על אומנות ההזמנה הטלפונית, שאני מההתחלה של העסק ניסיתי להבין, הבנתי שבשביל להצליח בעסק צריך להצמד לאנשים שהם יודעים וכבר הצליחו וכבר עשו את מה שדרוש לעשות, ומה שעשיתי זה פשוט נצמדתי לאנשים האלה, והדבר הראשון שהתחלתי להבין, ניסיתי להבין, זה מה הצעדים הראשונים שאני יכול לעשות, שאני יכול להתמקצע עליהם באמת, כדי שאני אוכל להתחיל להיות גם עצמאי מצד אחד, ומצד שני, בשביל להתחיל, הבנתי שבסופו של דבר אנשים שאני מביא, אני רוצה להיות הבן אדם הכי מקצועי שאפשר להיות ברמה שלי, אני תמיד אשאף ל100%, וכשהתחלתי להצמד לאנשים האלה, פתאום קלטתי שהדבר הראשון שמאוד מאוד טובים בו, זה בדבר הזה, זה באומנות ההזמנה הטלפונית, אוקיי? וזה לא סתם אומנות, כי זה אולי פשוט, זה מאוד מאוד קל, אבל, זאת אומרת, אולי מאוד מאוד פשוט, אבל לא כל כך קל כמו שחושבים, זה משהו שדורש ניסיון. לא מצפה פה מאף אחד להתחיל לעשות הזמנות טלפוניות בצורה טובה, זה לא עובד ככה. גם השיחה הראשונה שלי, כשאני התקשרתי בפעם הראשונה, היא הייתה על הפנים, אוקיי? אבל בסדר, לומדים, ובדיוק כמו שקרה היום עם הוובינר הראשון, אוקיי? בואו נתקדם. הדבר הבסיסי שאנחנו נתחיל איתו, שאנחנו נדבר עליו ממש בקצרה, זה מעגל השכפול. מה זה מעגל השכפול? מעגל השכפול זה בעצם כל אותם הפעולות שמפיץ, כל מפיץ בעולם, עושה בשביל לייצר עסק מניב, אוקיי? אם אתם שואלים את עצמכם מה אני צריך לעשות במקרו, בשביל שהעסק שלי יהיה עסק מניב, שיהיה לי הרבה מפיצים, שיהיה לי רשת גדולה של לקוחות, שהעסק שלי יהיה פסיבי,
אז המחנה המשותף של כל אותם האנשים זה הדבר הזה, מעגל השכפול. עכשיו, מה זה בעצם מעגל השכפול ואיך עושים את זה? דבר ראשון שעושים זה בונים רשימה, אוקיי? הדבר השני זה הזמנת טלפונית. בניית רשימה, אגב, כמובן, בניית רשימה של אנשי קשר. מי זה האנשים האלה? זה אנשים, שתכף אני ארחיב כמובן, זה אנשים שאנחנו מעוניינים לפנות ולהציג להם את העסק. הדבר השני זה הזמנה טלפונית, מתקשרים, קובעים פגישה. הדבר השלישי, חשיפה או פגישה, אוקיי? זאת אומרת, חשיפה למידע. הדבר הבא זה הפולו-אפ או הצירוף. פגישת פולו-אפ, מי שלא מכיר, זה הפגישה של אחרי הפגישה הראשונה. כמו שאתם מתארים לעצמכם, וכמו שאני מניח הרבה מכם, וגם אני לא הצטרפתי בפגישה הראשונה, אני ספציפית צריך לקבוע עוד פגישה, והפגישה השנייה בדרך כלל נקראת פולו-אפ, אוקיי? פגישת מעקב, שבעצם המטרה של זה לענות על שאלות, ובעצם להתחיל לרתום את הבן אדם לרעיון, ולהביא אותו לנקודה שהוא מקבל החלטה, אוקיי? צירוף, כמו שאמרנו, והדבר החמישי זה השכפול. שהשכפול זה כבר סוף התהליך, הסגירת המעגל והפתיחת המעגל החדש, כי הבן אדם החדש, הזכיין החדש שמצטרף, בסופו של דבר כשהוא מתחיל, הוא מתחיל עוד פעם לרשימה, הזמנה, חשיפה, פולו-אפ, שכפול, וככה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אריאלה אומרת משפט מאוד טוב, אחד המנטרות שהיא אמרה שהיא הובילו אותה מאוד למקום שהיא נמצאת בו היום, שאני גם מאוד מתחבר אליו, זה המנצחים האמיתיים בחיים לא פורשים, אף פעם לא עוצרים את לא פורשים, אוקיי? וכשאני מסתכל עליו, כשאני שומע את המשפט הזה, אני מסתכל עכשיו על המעגל השכפול הזה, ואני יכול להגיד לכם שכמה שתעשו את המעגל הזה יותר פעמים, כמה שתחזרו על המעגל הזה יותר פעמים, כמה שהרשימה שלכם תבנו אותה מחדש כל פעם, תזמינו את האנשים, תמקצעו בזה, סליחה, תחשפו יותר אנשים לעסק בהרבה מאוד דרכים שאנחנו גם נזכיר היום, תעשו פולו-אפ כמו שצריך, ותעקבו אחרי מה שאתם עושים בצורה מסודרת, בצורה מאורגנת, ואחרי זה פשוט תשכפלו את עצמכם, זה רק עניין של זמן, ובתזמון שלנו היום, גם פה בארץ מבחינת אריקס הישראלית, וגם מבחינת אריקס העולמית, לא צריך לעבור כל כך הרבה זמן כדי שתגיעו למצב שהעסק שלכם משוכפל, ממונף, ואתם בעצם שכפלתם את עצמכם, ובעצם עושים בדיוק את מה שאנחנו מדברים עליו במצגות, שזה לא רק להסתמך על מה שאנחנו עושים, אלא בעצם לשכפל את עצמך לעוד ועוד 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 אנשים, אוקיי? אז זה בעצם מעגל השכפול, משהו שתמיד מלווה אותנו. אני עוד אחזור לגבי הדבר הזה בהקשר משהו אחר בהמשך, אבל בואו נתקדם הלאה. היום אנחנו נדבר בעיקר על שתי נושאים, על זה אנחנו נתמקד ועל זה אנחנו ממש נצלול לעומק. בשונה מוובינרים רגילים, אני הייתי רוצה לבקש מכם, בגלל שבדרך כלל הדרכות כאלה עושים פנים מול פנים, וזו הפעם הראשונה שאני עושה את זה מול מסך, ואני לא יכול לשמוע את השאלות שלכם, וקצת קשה לי, זה פחות אישי ופחות קרוב, אז מה שאני כן מבקש מכם, כל דבר שעולה לכם לראש, פשוט תשאלו, אני אשתדל לעקוב אחרי השאלות שלכם בצ'אט, בלייב, אוקיי? כדי שלא נצטרך לחזור אחור ולענות על שאלות מאחור. אז כל שאלה שעולה לכם, פשוט תרשמו לעצמכם, ואני אנסה להגיב לדבר הזה כמה שיותר, אוקיי? אז אוקיי, בניית הרשימה. אז אמרנו שאנחנו נתמקד היום בשתי דברים, הראשון זה הדבר הזה, בניית הרשימה, והדבר השני שזה הזמנה טלפונית. זה שני נושאים נפרדים, אבל הם גם מאוד מאוד חופפים ויש ביניהם קשר מאוד מאוד הדוק. אי אפשר להתחיל לדבר על ההזמנה הטלפונית לפני שאנחנו מדברים על בניית הרשימה, וזה משהו שאנחנו חייבים להיות פדנטים בו, ואני יכול להגיד לכם שכל מה שאני אגיד לכם פה היום, זה הכל מגיע מניסיון, של לראות מה עובד ומה לא עובד, אוקיי? ואני כבר עשיתי, אני לא יודע, במצטבר אם זה מאות, או אולי אפילו כבר אלפי, בואו נגיד מאות שיחות, הרבה מאוד מאות של שיחות, ואני פשוט הבנתי מה עובד ומה לא עובד, אוקיי? אז כמה שאתם יותר תיקחו טיפים מההדרכה היום, כמה שאתם תיקחו לעצמכם את הפרטים הקטנים, אני יכול להגיד לכם שפשוט העסק שלכם יתרומם, אתם אפילו לא מבינים באיזה קץ, אוקיי? תנסו להיצמד למה שאני אומר במקרה הזה, זאת אומרת, אם כתוב לכם מטרה של בניית הרשימה, זה לבנות 40 אנשי קשר, אל תקומו מהכיסא לפני שיש לכם 40 אנשים, אוקיי? ולמה זה חשוב? וכאן אני חייב לגעת בנקודה שהיא כללית, אבל היא מתחילה מהרגע הזה. אתם בטח מכירים שההרגלים שלנו, זאת אומרת, הוויתורים שלנו, הם הופכים מאוד מהר להיות הנורמות שלנו, אוקיי?
זאת אומרת, אם עכשיו אתם רואים איזושהי משימה שכתוב לכם, אתם רוצים לבנות, אומרים לכם, אתה צריך לבנות רשימה של 40 אנשי קשר, ואתם תחליטו ש-40 זה קצת גדול עליכם, ושאתם רוצים להתפשר על 20, אז אני יכול להגיד לכם שמהרגע שאתם תחליטו את הדבר הזה, כל החלטה אחרת בעניין הזה או בכל עניין אחר, היא פחות או יותר תיראה באותה הצורה, שאתם פשוט תתחילו להוריד סטנדרטים. אל תורידו סטנדרטים. כתוב לכם 40 אנשים, תרשמו 40 אנשים, אוקיי? למה, אגב, אנחנו מדברים על 40 אנשים? כי זה עניין של מספרים. זה חוק המספרים, לא כל האנשים שאתם תתקשרו אליהם ירצו להגיע. אם תעשו את זה כמו שצריך, אז רובם, אוקיי? אני יכול להגיד לכם עוד פעם, שוב פעם, מכל הדברים שאני אראה לכם פה היום, אם תעשו את זה כמו שצריך, אתם יכולים להגיע לסטטיסטיקות מדהימות, שכמעט כל האנשים, מעל 90% מהאנשים שלכם רוצים להגיע, אוקיי? ותכף אני אדבר איתכם בדיוק על איך אנחנו עושים את זה. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה למנות רשימה של 40 אנשים, אוקיי? כי שוב פעם, לא כל אנשים שנזמין אותם יגיעו, לא כל אנשים שאנחנו נחשוף אותם לעסק, ירצו להצטרף, וזה פשוט לוקח זמן, אוקיי? אני אומר שמתוך 40 אנשים, בממוצע, אתם יכולים להבטיח לעצמכם שיהיה לכם בממוצע 4-5 זכיינים, שהם אנשים רציניים שאתם פשוט תתחילו לעוף איתם על העסק הזה, אוקיי? 40 אנשים, לא 39, 40, אוקיי? אתם רוצים יותר, אפשר יותר, אבל למינימום זה 40, אוקיי? זה ההתחלה. כמה דגשים. דבר ראשון, איך בונים רשימה, אוקיי? התיישבתם, אגב, זה לא משנה אם אתם הצטרפתם אתמול ואתם רק מתחילים, או אם אתם נמצאים עכשיו כבר חצי שנה בעסק, אבל עד עכשיו אתם עשיתם טלפון פה או שם. אתם רוצים להתחיל את זה כמו שצריך, אתם רוצים לבנות לעצמכם מומנטום בעסק הזה, זה המשימה הראשונה. אז הדבר הראשון, הדגש הראשון, זה פנייה לשוק החם או לשוק הפושר. אני אסביר. אני מחלק בעצם את כל ההיכרות שלנו עם האנשים לשלושה מעגלים, השוק החם, השוק הפושר והשוק הקר, מי שלא מכיר. השוק החם זה אנשים שהכי קרובים אלינו, זה החברים שלנו, זה המשפחה שלנו, זה אנשים שבשורה התחתונה, אם אנחנו נתקשר אליהם, כמו שאחי התקשר אליי בזמנו ואמר לי, תקשיב, אנחנו אולי לא נהיה מיליונרים, אבל להגיד לו משהו שהוא קצת יותר סביר, הוא יגיע בלי שום קשר למה שאנחנו נגיד, כי עוד פעם יש את ההיכרות, אוקיי? שעליה אנחנו מתבססים. השוק הפושר זה השוק שאנחנו לא יכולים להגיד שהוא החברים הכי טובים שלנו, אבל זה אנשים שהם מכרים, יכול להיות מכרים מהעבודה, אנשים שיש איזשהו מחנה משותף, אוקיי? לא חברים הכי טובים, לא ברמה שאתה יכול להתקשר בן אדם ואתה יכול להגיד, אחי, אתה יכול לסמוך עליי, אלא אנשים שאתה יכול להגיד, שמע, אתה כבר מכיר אותי כמה זמן, אנחנו כבר לא מכירים מאתמול, אנשים שהם שוק הפושר, והשוק הקר כמובן אנשים שאנחנו לא מכירים בכלל, אוקיי? המטרה שלנו היא לבנות קודם כל רשימה של אנשים מהשוק החם ומהשוק הפושר. למה? כי אחוזי הצירוף שלכם יהיו הרבה יותר גבוהים, זה דבר ראשון. דבר שני, הרבה יותר קל ללמוד את העסק הזה בצעדים הראשונים שלו עם אנשים שהם קרובים עלינו, כי הם יבואו, בין אם הם יגידו לכם את זה או לא, הם יבואו עם איזושהי הבנה שהם כבר מכירים אתכם, שאפשר לסמוך עליכם, וזה משהו מאוד יקל עליכם, אוקיי? אז הפנייה לשוק החם ולשוק הפושר, זה דבר ראשון. דבר שני, בניית רשימה לפי מגלי השפעה, אוקיי? למה הכוונה? תתחילו לחשוב, כשאתם בונים את אותם האנשים, אם נניח יש לכם עכשיו לבנות 40 אנשי קשר, תתחילו לחשוב איזה אנשים אתם מכירים, באיזה מעגלים אתם מכירים אותם. אני, דבר ראשון, מה שאני עשיתי, לי זה מאוד מאוד עזר, תכף אני ארחיב על זה קצת יותר, זה בעצם, כשהתחלתי לבנות את הרשימה, התחלתי לבנות אותה לפי איזה קבוצות אני מכיר. אז יש לי קבוצה של משפחה, יש לי קבוצה של חברים, יש לי קבוצה של עבודה, יש לי קבוצה של, באותה תקופה זה צבא, אבל עוד פעם, גם היום, מילואים ועניינים, זאת אומרת, יש כל מיני קבוצות חוגים, אם אתם נמצאים בהם, או כל מיני תחביבים שאתם עוסקים בהם, ואתם מכירים שם אנשים, תתחילו לחלק את זה לפי קבוצות. א' כל, יהיה לכם הרבה יותר קל להיזכר באנשים, ודבר שני, מה שאנחנו נעשה, אחרי שאתם תבואו ותבנו את הרשימה הזאת לפי מעגלי ההשפעה, האנשים הראשונים שאנחנו נפנה אליהם בכל אחד מהמעגלי ההשפעה האלה, זה האנשים שיש להם בתוך המעגל הזה הכי הרבה השפעה מסביב. אם אתם תתחילו ללכת בכיוון המחשבה הזה, שאתם בונים את הרשימה שלכם, את הקונטקט-ליסט, שהיא בעצם ההתחלה של כל מעגל השכפול הזה, שאי אפשר בלעדיו, ואני יכול להגיד לכם אגב איך שהרשימה שלכם תראה, ככה גם העסק שלכם יראה. אם אין לכם רשימה, אין לכם עסק. אם יש לכם רשימה והיא מסודרת ואתם עושים את כל המעקב, העסק שלכם הוא פשוט יהיה השתקפות מושלמת של הרשימה, אוקיי? אבל בכל מקרה אנחנו דבר ראשון פונים לכל האנשים הכי איכותיים, לאנשים עם ההשפעה הכי חיובית על הסביבה שלהם, באותם המעגלי ההשפעה, נרחיב על זה עוד קצת בהמשך.
הדבר האחרון, לא לשלול אנשים על בסיס ההנחות האישיות שלכם. וזה משהו שחוזר על עצמו כל הזמן, כל מפיץ חדש, בדרך כלל, אם לא כמעט כולם, וגם לא חדש, גם אנשים שהם עם הזמן וכבר נמצאים בתקופה בעסק, זה משהו שאיזשהו ג'וק, אגב, גם אצלי, עד היום, לפעמים אני יכול לפגוש בן אדם, שאני אגיד לעצמי, האם אני אוסיף אותו לרשימה או לא. ואז אני מתחיל, יש איזשהו קול קטן פנימי שאומר, כן, אבל אולי מהר מאוד צריך להשתלט על הקול הזה, ופשוט לבוא ולהגיד לו, אין מצב, הבן אדם הזה נכנס לרשימה, כי אתה לא כבר יש לי, אוקיי? כל האנשים שאתם חושבים, האם שווה לפנות אליהם או לא שווה לפנות אליהם, או אם העסק הזה מתאים או לא מתאים, זה לא החלטה שלכם לקבל. זה מה שאני מאמין. אני כבר הייתי במספיק מצגות בחיים שלי, אני יכול להגיד לכם שאין תחושה פחות נעימה מלהגיע למצגת, ואז לראות בקהל מישהו שאתה מכיר, שמישהו אחר הזמין, והבן אדם הזה לא הגיע בגללך, בגלל שאתה החלטת שהעסק הזה אולי לא יתאים לו, או התזמון לא יתאים לו, או 1,001 סיבות אחרות, שעוד פעם, זה לא הסיבות האמיתיות, זה נטו הנחות שלנו. תשימו את הקול הזה בצד, הוא קיים אצל כולם, או כמעט אצל כולם, זה מה שצריך באמת להילחם בו, ועם הזמן זה רק יהיה לכם יותר ויותר קל, כמה שתייצרו יותר הצלחה, וכמה שיותר פעמים יקרה לכם, שאתם פתאום רואים בן אדם שלא חשבתם בכלל שהעסק הזה ידבר אליו, פתאום זה דווקא כן מדבר אליו, אוקיי? ושוב פעם תזכרו, מי שאתם לא פונים אליו, הוא כבר לא יצטרף לארץ. זאת אומרת, את הלא כבר יש לכם. אז לפחות worst case scenario יהיה לכם את האולי, אוקיי? אז פשוט לרשום את כולם, תכף אנחנו גם ניגע קצת יותר באיזה סוג של אנשים, אבל בואו נתקדם הלאה. אוקיי, נוסחת ההזמנה הטלפונית. בשלב הזה בדרך כלל, בהזמנות, בהדרכות מהסוג הזה, מדברים קצת על עקרונות ועל דברים. אני החלטתי שבמקרה הזה, בגלל שזה אינטרנטי ואין לי באמת יכולת לשמוע אתכם או קצת ככה להרגיש אתכם, אז אני אתחיל דווקא מהסוף. אני רוצה לדבר איתכם טיפה מה הנוסחה, לתת לכם קצת מהמשפטים. הבאתי גם 3 דוגמאות שהן יחסית שונות לגבי איך עושים הזמנה טלפונית. בואו נעבור שנייה רגע לבסיס, אוקיי? אז נוסחת ההזמנה הטלפונית היא מאוד פשוטה, הנוסחה שמה שאני אראה לכם עכשיו, מי שעיצב אותה נגיד ככה, זה היה Team Sales, ללא ספק אחד השגרירים הכי גדולים של כל התעשייה שלנו, בלי שום קשר גם לאריקס, אחד המפיצים הכי מצליחים גם באריקס, הוא כבר לפני 25 שנה, אני חושב, משהו כזה, התחיל לעבוד על כל נוסחת ההזמנה הטלפונית, בן אדם שכבר עשה מיליונים ועשה כבר בטח אלפי שיחות, והוא פשוט ניסה לסרטט את זה בצורה הכי פשוטה שיכולה להיות. אז השלב הראשון זה לברך לשלום, אוקיי? מה זה אומר? כל שיחה מתחילה ב-היי, מה נשמע, מה העניינים? המטרה של הדבר הזה זה לייצר פתיחות, אוקיי? אנחנו לא ישר מתקשרים ותוקפים את הבן אדם, היי, מה נשמע, מה קורה? כמובן זה תלוי בהיכרות. אני חייב להגיד לכם שאני באופן אישי, כמה שאני מכיר יותר טוב את הבן אדם, כמה שהוא יותר בשוק החם שלי, ככה השלב הזה מתקצר. כמה שהבן אדם פחות בשוק החם, בשוק הפושר, אם זה שוק הקר אז בטוח, אז אני מעריך את השלב הזה, ולמה? כי המטרה שלי זה שהבן אדם ייפתח, אוקיי? זה בגדול, אוקיי? אני כרגע לא ארחיב יותר מדי. אבל שוב פעם לעבור לשלב הבא רק לאחר שנתנו לנו פיסת מידע אישית, אוקיי? ברגע שאתם מרגישים שהבן אדם נפתח, אוקיי? או שהוא כבר רוצים להתקדם הלאה, עוברים לשלב הבא. השלב הבא, קצת יותר מדי, זה למצוא צורך, אוקיי? סופר חשוב, אוקיי? זה, אני יכול להגיד לכם, בלי שום קשר למה שאנחנו מדברים עליו היום, אחד הדברים שהעסק הזה יפתח אצלכם זה בדיוק הדבר הזה, זה שאתם תהיו הרבה יותר קשובים, אתם תתחילו להבין שאנשים עובדים לפי צרכים, גם אנחנו, כולנו, אנחנו עובדים לפי איזשהו צורך, לכל בן אדם יש איזשהו צורך, גלוי יותר, גלוי פחות, אם זה גלוי יותר, הוא עשה לכם את העבודה קלה, למה אנחנו מתכוונים אגב למצוא צורך, אנחנו מדברים מה הוא רוצה או לא רוצה, מה בעצם המניע שלו, אוקיי? מה הבן אדם הזה רוצה להשיג בחיים. אם הבן אדם הזה רוצה עכשיו, הוא במצב כלכלי לא טוב, אז אנחנו נבוא ונפנה אליו ברמה שתקשיב, יש לי הזדמנות עסקית מאוד מעניינת, שבזמן יחסית קצר, אבל בעבודה קשה, אפשר להרוויח אחלה כסף, אוקיי? אז זה בעניין הזה. אם הבן אדם עכשיו, אין לו בעיה של כסף, אבל הוא מחפש את הנטוורקינג, הוא מחפש את האנשים, הוא מחפש להרחיב את סביבת החברים שלו.
אז אני יכול לבוא ולהגיד לו את אותו המשפט, להגיד לו, תקשיב, אני מעורב עכשיו בפרויקט מאוד מאוד מעניין, משהו שמאוד מרגש אותי, אני עובד עליו כבר מתחילת השנה, אני כבר כמה חודשים כזה מתחיל לבנות לעצמי רשימות של אנשים שאני הייתי מאוד רוצה להתחיל לעבוד איתם, ואתה אחד מהם, ולמה? בגלל שהעסק הזה מושך אליו אנשים מאוד מאוד מעניינים, אנחנו בעצם צוות של שותפים שמפתחים פה איזשהו רעיון עסקי, ואתה הבן אדם הכי חברותי או מאוד מאוד חברותי, ואין לי ספק שאתה תעוף על האנשים כאן וחייבים להיפגש, אוקיי? אם הבן אדם הזה רוצה לייצר לעצמו איזושהי, אני לא יודע, זאת אומרת, אני חושב שדי העברתי פה את הנקודה, אבל אתם צריכים בשלב הזה להבין מה הבן אדם הזה צריך. עכשיו, כמובן שהשוק החם שלכם יהיה לכם יותר קל, כי אתם כבר מכירים את הבן אדם. אוקיי? בגלל זה אמרתי שעדיף שהרשימה ההתחלתית, המעגלי ההשפעה שאתם לפי הבונים את הרשימה, יהיו אנשים שהם באמת בשוק החם שלכם, אוקיי? כי אתם כבר יודעים מה המניע שלהם, אתם כבר יודעים מאיזה נקודה לבוא ולפנות אליה. זה יעשה לכם את כל העבודה. הרבה מפיצים, הם מתחילים לגשש בטלפון, מתחילים להתבלבל, ושומעים את זה, זה לא נשמע טוב, אוקיי? אז למצוא את המניע. אם לצורך העניין אתם מדברים עכשיו עם בן אדם, ואתם רואים אתם לא בדיוק יודעים מה המניע שלו, אוקיי? תשאלו את השאלות, אוקיי? תשאלו שאלות. איזה שאלות צריך לשאול? אפשר לשאול, אוקיי, אז מה איתך? מה אתה עושה היום? איך בעבודה? אתה מרוצה בעבודה? כיף לך בעבודה? אוקיי, חוץ מזה, מה עוד אתה עושה בחיים? מעניין אותך לעשות עוד משהו? כל השאלות האלה זה שאלות של small talk, שאתם מתחילים לדבר את זה עם בן אדם, באיזשהו מקום, גם בלי שום קשר לארץ. אבל במקום שני, אתם גם אוספים ומלקטים את כל אותם הדברים שקשורים למה המניע של הבן אדם. איפה הבן אדם הזה נמצא עכשיו בחיים? איך הוא מבחינת תזמון? מה הוא מחפש? מה מעניין אותו? ולהשתמש באותם המילים. אנחנו עוד ניגע בזה בהמשך. הלאה, הזמנה. אוקיי, מצאנו את הצורך, הדבר הבא זה להזמין את הבן אדם לפגישה. אגב, ההזמנה הטלפונית היא יכולה להיות לכל סוג של פגישה. זה יכול להיות לפגישה פרונטלית, זה יכול להיות לוובינר, כמו שיש לנו מחר, זה יכול להיות למצגת מרכזית, כמו שיש לנו ביום רביעי, שאגב, לדעתי, הכי קל גם לבוא ודווקא ליום רביעי להזמין את האנשים, בגלל שאם זה מדובר בפגישות כמובן, בגלל שזה פשוט נותן את הערך המוסף גם מעבר לסתם לבוא ולדבר ולספר קצת מה קורה אצלי בחיים, אוקיי? אני יכול לבוא ולהגיד לו, תקשיב, יש לנו פגישה biom רביעי, אנחנו נפגשים כמה שותפים, בלי שום קשר יש גם איזושהי הרצאה מאוד מעניינת על פיתוח אישי, תפגוש את האנשים, תפגוש את הצוות, תראה מה אנחנו עושים, מבטיח שיהיה לך כיף, לא תצטער, אוקיי? זה לגבי יום רביעי, איזושהי נקודה. והשלב האחרון זה לייצר מחויבות, אוקיי? לייצר מחויבות, האמת, הנוסחה הזמנה הטלפונית של Team Sales היא מדברת על לברך לשלום, למצוא צורך ולהזמין. אני הוספתי את הדבר הזה כאיזשהו אקסטרה, כי זה משהו שאני מרגיש שהוא לא עובר מספיק למפיצים חדשים. מה הרעיון של לייצר מחויבות ומה זה? זה בעצם לייצר איזושהי פעולה, אוקיי? אם כרגע באתי והזמנתי את הבן אדם, זאת אומרת, בירכתי אותו לשלום, מצאתי את הצורך, הזמנתי אותו, מאוד מאוד חשוב לייצר מחויבות, שזה בתכלס, לוודא שהבן אדם מגיע לפגישה, אוקיי? לבוא, לוודא שהבן אדם פתח יומן, רשם, יש כמה דרכים אגב לעשות את זה, אפשר פשוט לבוא ואם לצורך העניין אתה מדבר על יום רביעי, אוקיי, אני מזמין אותך עכשיו למצגת של יום רביעי, סיימתי, הוא אמר לי כן, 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 סבבה, ואז אני אומר לו, איזה תאריך זה יוצא? ואני מחכה, כי אני רוצה שהוא יבוא או שיפתח את הפלאפון או לא יודע מה, אני רוצה לייצר מחויבות. עוד דבר שיכול לייצר מחויבות, אני משתמש בזה עם אנשים שהם כמובן בשוק קצת יותר חם, אני יכול לבוא ולהגיד, תקשיב, אני מגיע לשם ביחד עם כמה שותפים, אז בלי פדיחות, אוקיי? אם חלילה קורה לך משהו משתנה, אתה מתקשר להודיע לי, אני מתייחס לזה בצורה מאוד מאוד רצינית, ואני מצפה ממך את אותו הדבר. זה משהו שאתם יכולים לגמרי להשתמש בו ולייצר מחויבות. הרבה מאוד אנשים שמדלגים על השלב הזה, מה שקורה זה שאחוזי ההברזה שלהם, אוקיי, אחוזי האנשים שקבעו איתם ומאיזושהי סיבה לא הגיעו, הם מאוד מאוד גבוהים. אם זה מה שקורה אצלכם ואתם מזמינים טוב ואתם מרגישים שהכל עובד טוב, אבל האחוז שם, ההמרה של כמה אנשים אתם מזמינים וכמה מגיעים לא טוב, משהו לא טוב או בהזמנה, או שאתם לא מייצרים מספיק מחויבות אצל הבן אדם, אוקיי? בואו נתקדם. אוקיי. דגשים להזמנה לפני מה שאמרתי שאנחנו נדבר עליו.
אוקיי, כמה דברים שחייב להכין מראש. דבר ראשון, לפנות זמן, אוקיי? להזמנה הטלפונית. סופר חשוב, אוקיי? לא לעשות טלפון פה וטלפון שם. זה לא עובד באמת. אני יכול להגיד לכם שהדרך הכי טובה לעשות טלפונים זה פשוט להתיישב, לפתוח את היומן, לקבוע שעה וחצי ביומן, שזה נטו, אתה מתיישב ואתה עושה טלפון, אוקיי? ועדיף לעשות את זה במקומות שנוח לכם לדבר, שאם אתם בא לכם עכשיו לבוא ולקום ולהסתובב, אני לפחות ככה, כשאני מדבר, קשה לי בטלפון, קשה לי לשבת, אני מעדיף, אני פשוט עושה רונדלים בבית, או לא משנה איפה, תהיו במקום שנוח לכם ושאתם יכולים, שאף אחד לא מפריע לכם. דבר שני, לבוא עם רשימה מוכנה מראש. אל תעשו טלפון פה, טלפון שם, אל תתחילו, אוקיי, להתיישב, ואז לצרוף שעה בטלפון ולנסות לחפש עכשיו רשימת טלפונים, אוקיי? אם התיישבתם והתחלתם לחפש בטלפון למי להתקשר, ביג מיסטייק, זה לא עובד ככה, אוקיי? תתייחסו לזה ברצינות, וזה באמת שוב פעם מתחיל מהשלב של בניית הרשימה, אוקיי? הדבר הבא, ואולי הכי חשוב, לבוא במצב רוח טוב, אוקיי? כל מה שאני אראה לכם כאן היום, וזה משהו שאגב, אתם לחלוטין יכולים לבוא ולרשום את זה מולכם. אתם יכולים לראות, וכבר שמעתי אנשים שמזמינים בצורה, מבחינת טקסט של מה שהם אומרים, שבעיניי כל הדברים שאסור להגיד, הם אומרים בטלפון. אבל עדיין, ויש לי אגב חבר כזה, שהוא גם מפיץ, אבל עדיין איכשהו אנשים מגיעים. למה? כי בסופו של דבר, לא משנה מה אתם תבואו ותקראו פה היום, מה שיגרום לבן אדם להגיע לפגישה, זה לא מה אתם אומרים, זה איך אתם אומרים את זה, אוקיי? זה לא מה תגידו, זה איך תאמרו את זה, באיזה גישה, איך אתם תשמעו. אתם יכולים להגיד דברים מזעזעים מבחינת הנכון, לא נכון, מה אומרים, אבל אם תגידו את זה בהתרגשות הנכונה, התרגשות אותנטית ואמיתית, ירגישו את זה, והתרגשות גוררת התרגשות. אז זו אולי הסיבה מספר אחת, למה אני חושב שהאנשים שאני מזמין אותם מגיעים לכל פגישה שאני קובע איתם, זה כי אני גורם להם להבין שמשהו מאוד מאוד גדול קורה. וזה לא בדיוק בטקסט, זה במה אתה אומר. כי אתה יכול להגיד טקסט מדהים בצורה מאוד יבשה, וזה לא יעניין, זה לא ימשוך. תזכרו שרוב התקשורת שלנו, גם החזותית, זאת אומרת, גם כשהיא פרונטלית וגם כשזה בעיקר בטלפון, אתה לא רואה את הבן אדם, אז אתה בעיקר, נתי, יכול לחבר של המחשב לחשמל, אתה בעיקר מתבסס על מה שאתה שומע, וזה סופר חשוב, אוקיי? אז לבוא במצב רוח טוב, אם אתם נמצאים במצב, אתה יודע, אם אתם נמצאים במצב שאתם לא במצב רוח טוב, עדיף לעשות כבר, מלכתחילה לקבוע מועד חדש, אוקיי? כי זה פשוט לא נראה טוב. אם אתם רוצים לשפר את המצב רוח שלכם, כמה טיפים שאני יכול לתת לכם, סרטוני מוטיבציה שאתם יכולים לראות, יש מלא ביוטיוב, דברים שמאוד מעוררים וגורמים לך לצאת לפעולה. תסתכלו על הלוח מטרות שלכם, אם יש לכם כזה, אם אין לכם אחלה סיבה לעשות לוח מטרות, תחשבו למה אתם עושים את העסק הזה, אוקיי? אני, כל בן אדם שאני מתקשר אליו, דבר ראשון אני חושב לעצמי, עוד לפני שאני מתיישב, אני אומר לעצמי, למה אני עושה את העסק הזה? מה מרגש אותי? אני חושב על כל הדברים האלה, אני חושב על רמת חיים שלי בעוד שנתיים מהיום, אני חושב על רמת חיים של כל החברים שלי והמפיצים שלי בעוד שנתיים מהיום, בעוד שנה מהיום. וזה משהו מאוד מאוד מרגש אותי, וזה דברים שאני נזכר בהם ונותנים לי וייב, והווייב הזה בסופו של דבר מתורגם גם בצורה של איך אני מדבר, אוקיי? דגש אחרון לגבי זה, ההתרגשות חייבת להיות אותנטית, אוקיי? אם היא לא אותנטית, מריחים את זה מקילומטר, אוקיי? אז תוודאו שאתם באמת נמצאים בסטייט כזה, of mind, של אתם במצב רוח טוב, ואתם באמת מתרגשים בצורה אמיתית. אם חסר לכם את הדבר הזה, אז תתחילו להכיר את החברה יותר, תתחילו להכיר את המוצרים, תתחילו להכיר חוויות מוצר, תתחילו לייצר חוויות עם אנשים, אוקיי? וזה מסוג הדברים שאגב, שביום רביעי מאוד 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 עוזרים לאנשים שמגיעים לשם, אוקיי? אחד המפיצים, אני זוכר את השם שלו, אמר ש-90% מהעסק שלנו זה להופיע, אוקיי? זה to show up, להגיע לאירועים, אוקיי? בדיוק בשביל הדבר הזה. אני אגב, כל יום רביעי שאני יוצא משם, אני מרגיש שאני מרחף 10 סנטימטר מעל האדמה, כאילו, כי, לא יודע, האנרגיה הזאת היא מאוד מאוד עוזרת. דבר האחרון, להיות מוכנים עם 2 מועדים מראש,
הכוונה בעצם שני מועדים ביומן, אוקיי? אני מתקשר לבן אדם, אני כבר יודע באיזה יומים אני פנוי, לאיזה חלונות זמן, לאן אני מכוון, אוקיי? לא להתחיל עכשיו לבוא ולשבור את הראש במתי כן, מתי לא, לבוא ולשאול, אוקיי, שני מועדים מראש, גם כי זה נראה הרבה יותר מקצועי, גם כי בשלב שאני בא ואני עכשיו שואל את הבן אדם אומר לי, אוקיי, סבבה, אני רוצה להיפגש, אני בא ואני שואל אותו, אוקיי, אז מתי יותר נוח לך? יום שני בערב או יום רביעי בערב? אוקיי? לצורך העניין לוובינר או למצגת הזה. זה, אני לא אומר לו את זה עדיין מילולית, אבל אני כן בא רק מילולית אומר לו שני או רביעי, כי אז הוא אומר לי רביעי בערב, אז אני יודע שזה מצגת. אם זה שני בערב ופנוי, אז זה וובינר, אוקיי? או גם וגם, אם אפשר. אוקיי, הלאה, בואו נתקדם, כי הזמן באמת דוחק. אוקיי, עקרונות מנחים בשיחה, התרגשות אותנטית, דיברנו, תהיו אתם, אוקיי? אל תהיו אף אחד אחר, תהיו אתם כמו שאתם, חברים שלכם שאתם מתקשרים אליהם, מכירים אתכם. אחד הטעויות של אנשים שהם עושים כשהם מקבלים תסריט שיחה, הם מתחילים להקריא תסריט שיחה שהרבה פעמים לא מתאים להם. זה לא נשמע שזה הם. עכשיו, תחשבו כמה זה נשמע מוזר, הבן אדם מקבל טלפון ממישהו שהוא מכיר, אבל הוא מדבר פתאום בצורה שונה, משתמש במילים שהוא אף פעם לא משתמש בהם. תהיו אתם, תשתמשו במילים שאתם, זה לא להקריא מהדף, לא להפוך את זה למכני, אוקיי? אתם באמת בסופו של דבר מדברים עם אנשים, עם רגשות, עם מניעים ודברים. תהיו אתם, כי ככה הם מכירים אתכם וככה הם אוהבים אתכם. הובלת השיחה בשאלות, סופר חשוב. עוד אחד הדברים שהתעשייה הזאת והעסק המדהים הזה מלמד אותנו, וזה נכון לגבי הרבה מאוד דברים, הובלת השיחה בשאלות. אנחנו תכף ניגע בזה, אחרי השקופית הזאת, זה כבר השקופית של התסריטי שיחה, שזה באמת הלב-ליבה של ההדרכה הזאת, אבל אתם תראו שבסופו של דבר, המחנה משותף של כל הדברים האלה זה שבשיחת טלפון, כשאני מתקשר להזמין מישהו ולספר לו על העסק הזה, מישהו מוביל את השיחה זה אני. מה זה מוביל את השיחה? זה מישהו שואל את השאלות, אוקיי? זה גם אחלה כלי בשביל לעצור את הבן אדם, אם הוא עכשיו נכנס פתאום לרצף של הוא מתחיל לשאול אותי שאלות, תכף אני אראה לכם כמה דוגמאות מאוד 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 יפות, אבל ניתן לכם פשוט דוגמה. אם אתם מדברים עם בן אדם ואתם מרגישים שלא אתם מובילים את השיחה, כנראה שאתם לא שואלים פשוט מספיק שאלות, אוקיי? או שאתם נותנים לבן אדם השני לשאול את השאלות, ואתם במקום של לענות על שאלות ולא לשאול אתם את השאלות. תזכרו שבכל ההזדמנות הזאת, לכם יש משהו להציע לבן אדם, אוקיי? יכול להיות שזה לא יעניין אותו, יכול להיות שזה יעניין אותו, אבל אם זה יעניין אותו, יש כאן דרך אמיתית לייצר משהו שכמעט, אני אומר כמעט, כי אני עוד לא הכרתי את כולם, אבל אני באופן אישי לא הכרתי עדיין שום פלטפורמה שהיא דומה לזה, אבל זו הפלטפורמה הכי טובה לייצר הצלחה, וזה לא משנה באיזה תחום אתם רוצים להתמקד, אוקיי? אז זה הגישה שלכם. הגישה הזאת סופר חשובה, אנשים שוב פעם מרגישים את זה דרך הטלפון, אתם חייבים לשים לב שאתם מובילים את השיחה, אוקיי? לכם יש מה לתת לא, ולא הפוך, אוקיי? לא להתרפס, לא להישמע כאילו אתם נידים, אוקיי? לא להתקשר, אני צריך אותך, אוקיי? לא, זה לא הראש. הראש הוא צריך להיות ואני מתקשר, כמובן, אגב, לא בהייפ, בהתרגשות, אבל לא בהייפ. לא להיכנס עכשיו למצב שאתם היסטריים, אוקיי? כי זה אפילו באיזשהו מקום דוחה. אתם צריכים להיות איפשהו באמצע של בין התרגשות לבין מקצועיות. אני חושב שהאמצע הזה הוא בדרך כלל זוכה בכל הקופה, אוקיי? הלאה, יצירת סקרנות. תבינו דבר כזה, שכמה שהסקרנות שלכם, כמה הסקרנות של הבן אדם שאתם מתקשרים אליו לגבי העסק שלנו, תגדל, הסיכוי שהוא יגיע לראות את העסק שלנו גדלה באותה המידה, אוקיי? כמה שהם תבואו ואתם תענו לו לסקרנות הזאת, ככה הסיכוי שהוא יבוא הולכת ופוחתת, אוקיי? אני אסביר למה אני מתכוון. שיחות אמורות להיות בתכלס מאוד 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 קצרות, אוקיי? זה אמור להיות, היי, מה קורה, מה העניינים, אני יודע לאן אני מכוון בכוכבית, ומשם אני מתקדם להזמנה, ומההזמנה אני סוגר את הפגישה ומייצר את המחויבות. אין מקום יותר מדי להתחיל לספר סיפורים, אין יותר מדי מקום להתחיל לספר על מוצרים ועל מדענים ופרד קופר, לפעמים יצא לי לשמוע שיחות שאני פשוט אומר לעצמי, זה פשוט מידע מיותר, אוקיי? והמידע המיותר הזה הורג את הסקרנות, אוקיי? אני יכול להגיד לכם שהסיבה שאני הגעתי לפגישה, שהאחי התקשר אליי ואמר לי שאנחנו נהיה מיליונרים, בצורה שאני לא האמנתי לו לרגע, אבל עדיין משהו בהתרגשות שלו, אני זוכר עד היום, למרות שחלפו כבר 7-8 שנים,
אני פשוט זוכר עד היום שזה ייצר אצלי סקרנות, שאמרתי, אני רוצה לבוא לראות על מה מדובר. גם אם הוא טועה וגם אם זה לא משנה מה, הייתי סופר סקרן לדעת על מה מדובר, אוקיי? אל תשכפלו את העניין של נהיה מיליונרים, כן תשכפלו את העניין של לייצר סקרנות, אוקיי? ותעשו את זה טוב. ואגב, הסקרנות מתחילה קודם כל על העיקרון הראשון שאני דיברתי פה עליו היום, שזה ההתרגשות האותנטית. כי התרגשות מושכת התרגשות. התרגשות, אם עכשיו אתם מדברים עם מישהו ואתם שומעים שהוא מתרגש, מה הדבר הראשון שאנחנו נבוא ונשאל אותו? מה קורה? מה קרה? אוקיי? ספר לי. למה? מגיע מסקרנות. כי גם אני רוצה להתרגש, גם אנחנו רוצים להתרגש כשאנחנו שומעים שמישהו אחר מתרגש. נקודה נוספת, להפוך את זה לאישי. למה התקשרתי דווקא אליך? נקודה סופר חשובה, זה לא נקודה, זה עיקרון סופר חשוב. כל בן אדם שאני מתיישב ואני מתקשר אליו, אין סיכוי שאני לא יחשוב לשנייה עם עצמי על למה דווקא בן אדם הזה. למה דווקא הוא ולא מישהו אחר. מה מיוחד בו, אוקיי? מה זיהיתי אצלו שאני חושב שהעסק הזה יכול לדבר עליו. אם אתם מכירים מישהו ואתם לא התרשמתם ממנו בשום צורה שהיא, הבן אדם פשוט, סליחה, זבל של בן אדם, אל תקשרו אליו. אל תביאו אותו לעסק, אתם לא רוצים אנשים כאלה. אתם רוצים אנשים שאתם יכולים לחשוב עליהם דברים טובים, שאתם יכולים להגיד, אוקיי, יש שם משהו, אוקיי? משהו בצורת תקשורת שלו עם אנשים, או משהו בצורת המחשבה שלו, או סתם הבן אדם צריך, יש לו צורך מאוד מאוד גדול, בן אדם טוב שאנחנו לא מכירים אותו יותר מדי, אבל יש לו צורך מאוד גדול, אוקיי? זה גם משהו שיכול להתאים, אבל תהפכו את זה לאישי. ולא רק כמובן צריך לחשוב על זה, מאוד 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 חשוב גם לדבר על זה בשיחת הטלפון, ותכף אנחנו ניגע בזה בהרחבה בתסריטים עצמם. נקודה הבאה, יצירת מחויבות. לא לסיים את השיחה בלי לקבוע משהו, חייבים לקבוע משהו, אוקיי? פגישה, וובינר, או אפילו אם זה מועד נוסף למתי מדברים, אוקיי? לא לסיים שיחה טוב, אז אנחנו נהיה בקשר, אוקיי? זה יתמוגג, זה ייעלם, חבל על המאמץ שלכם, חבל על העבודה. תעצרו את המחויבות הזאת, הבן אדם, גם מעבר לזה שהוא מרגיש את ההתרגשות שלכם, ואתם מייצרים את הסקרנות, הוא יתייחס לדבר הזה, באותה מידה כמו שהוא ישמע אתכם מתייחסים לדבר הזה. אם הוא ישמע אתכם שאתם עם יומן, ואתם כבר קבעתם תאריכים, וזה או זה או זה, ויש לכם כבר לוז, זה נשמע הרבה יותר רציני מכל דבר אחר, אוקיי? תעצרו את המחויבות הזאת, לא לוותר על הנקודה הזאת, זה רק יעזור. אוקיי. עכשיו זה, רק נראה שמבחינת השעה אנחנו בסדר. כמה אנחנו עכשיו על השעון? אוקיי, אני מתקדם ממש ממש מהר. חבר'ה, אם יש לכם אגב שאלות, זה, בואו נראה, מי שפתח פה משהו. אוקיי. בואו ניגש לכמה דוגמאות שיחה. היה לי מאוד מאוד חשוב דווקא לתת דגש על שלושת השקופיות הבאות. השלושת השקופיות הבאות זה בעצם 3 דוגמאות לשיחת הזמנה. תכף אנחנו נעבור על כולם. הראשונה זה של אריאלה, אוקיי? שיחת הזמנה שאני באופן אישי מאוד מתחבר, אני חושב סופר מעניין, לא כמובן מתאים לכל אחד, כי כל אחד בסופו של דבר יגיד, כמו שכבר אמרנו, את מה שמתאים לו, אבל זה אחלה דבר. אני אעבור על זה בכל רם ואני אתן כמה דגשים די מהר. מה נשמע, אני תופס אותך בזמן טוב, מעולה. התקשרתי לספר לך שפתחתי עסק חדש, משהו מאוד מעניין, ואני מחפש היום עוד כמה חבר'ה או אנשים טובים לפתח את העסק. וחשבתי עליך, כי מחמאה אמיתית, מאוד מאוד חשוב, רציתי לדעת אם אתה נמצא היום במקום בחיים שאתה מחפש לייצר עוד הכנסה מעניינת. אחלה, אז בואו נספר לך בקצרה על מה מדובר. תראה, אם יש עניין או לא, ובמידה וכן, ניקח את זה משם, בסדר? אגב, אני אומר את זה בצורה עכשיו הכי יבשה, אין סיכוי שאני אדבר ככה עם מישהו בטלפון. אני רק עובר לכם על הטקסט, תכף אני אגע בשיחת הזמנה שלי, שזה פשוט יותר טבעי לי להגיד את זה בצורה טובה ואותנטית, ואתם תשמעו איך זה נשמע. אני וקבוצה של שותפים מכניסים לארץ חברה אמריקאית חדשה, שכבר מאוד מצליחה באמריקה ובאסיה, ואנחנו מכניסים אותה עכשיו לאזור שלנו. חברה מתעסקת בתחום הבריאות, נכון לעכשיו יש לה כבר 6 מחלקות, בקרת משקל, סינון אוויר, מים, תזונה, היגיינה ושמנים מטריים וטיפוח העור. התפקיד שלנו זה לעשות את הקידום של החברה, כלומר להביא לתודעה של המדינה, שיש כאן חברה חדשה, מוצרים חדשים, ועל זה בעצם החברה מתגמלת אותנו. בגדול החוזה שלנו מול החברה הוא 50-50, ומבחינת הפוטנציאל ההכנסה זה יכול להגיע מהר מאוד לסכומים של אלפי שקלים, ואפילו עשרות אלפי שקלים בחודש, והתקשרתי לשאול אם מעניין אותך לקבל על זה מידע בצורה קצת יותר רצינית, אוקיי?
זה מה שאומרת פחות או יותר לפי מה שהכרתי עד עכשיו אריאלה. סליחה, אוקיי. עכשיו, למה אני הקראתי את זה? קודם כל, כי אני רציתי להראות לכם פה שבאמצע, זה אגב דוגמת לשיחת הזמנה שהיא יחסית אינפורמטיבית, אוקיי? ושוב פעם, אין פה נכון ולא נכון, כל אחד עם מה שהוא עובד לו. אם האנשים שלכם, אם התקשרתם, והאנשים מגיעים לפגישות, סימן שאתם עושים את זה כמו שצריך. אם לא מספיק אנשים מגיעים, אוקיי, מתוך העניין, מתוך 5 אנשים שהתקשרתם אלינו, ולדעתי זה אחד המדדים הראשונים שאתם צריכים לקחת בחשבון. אם התקשרתם ל5 אנשים, ו3 לא הגיעו, יש כאן איזושהי בעיה, אוקיי? אם מתוך 5 אנשים 3 הגיעו, אתם במצב סביר עד בסדר. אם 4, זה בסדר גמור, אוקיי? אבל אם מתוך 5 אנשים, 5 טלפונים שעשיתם, 3 לא מגיעים, או ברמה אפילו של אני לא רוצה להגיע, אומרים לכם בטלפון, משהו בהזמנה טלפונית לא טוב, אוקיי? אז שימו לב לדבר הזה. אז מה שהתחלתי להגיד, יש כאן איזו הזמנה טלפונית שהיא יחסית אינפורמטיבית, אני בכוונה סימנתי פה כמה משפטים, תכף אנחנו נדבר עליהם בהקשר לשאלות שיכולים לשאול אותנו בהזמנה הטלפונית. הבאתי פה עוד דוגמה אחת לשיחת הזמנה, איך שאני עושה אותה, אוקיי? וזה נשמע פחות או יותר ככה. היי, מה נשמע? תשמע, התקשרתי לספר לך משהו מאוד מאוד מעניין. אני אתפוס לך בזמן טוב עכשיו? מעולה. תראה, לפני הכל, רציתי לספר לך שהתחלתי עסק חדש, כן? יש חברה אמריקאית מצליחה מאוד, שעוסקת בתחום הבריאות, ואני ביחד עם עוד כמה שותפים, חבר'ה ממש רציניים, אני גם מכיר לך אולי בהזדמנות חלק מהם. אנחנו מביאים לארץ כמה מוצרים מאוד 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 מעניינים, שלדעתי ייכנסו לכל בית בארץ, והמטרה שלנו זה לפתח כאן את השוק, כאן בישראל, ולהתפתח כמובן גם למדינות אחרות, אוקיי? ובעצם מה שאנחנו בונים עכשיו זה את הצוות הראשוני שהוביל את כל הפעילות הזאת. עכשיו, הסיבה שאני מתקשר דווקא אליך, אחי, זה בגלל, דבר ראשון, אני סומך עליך, ואני יודע מי אתה, אני יודע שאתה בן אדם רציני, אוקיי? והדבר השני, אני חושב שאתה בן אדם שהוא תמיד מחפש הזדמנויות, והזדמנויות איכותיות, זה לחלוטין אחד ההזדמנויות שאני יכול להגיד שאני פשוט נפלתי מהכיסא, אנחנו חייבים להיפגש כמה שיותר מהר, אוקיי? גם בלי שום קשר, אני חושב שזה מאוד מאוד יכול להתאים לך, אוקיי? גם מבחינת היכולות שלך וגם מבחינה כלכלית. בקיצור, לגמרי שווה, אחי, שאנחנו נשב ונתעדכן ונשתמע וככה תשמע קצת יותר פרטים על מה בדיוק אני עושה היום, כי קוראים דברים מאוד מאוד גדולים ואסור לך לפספס, אוקיי? איפה שאתה נמצא בחיים, אחי, זה בגדול, זה מעניין אותך, זה נשמע לך טוב, אתה פתוח לשמוע על דרכים לייצר עוד הכנסה, כן? מעולה. טוב, אז מתי יותר מתאים לך להיפגש? ביום שני או ביום רביעי, אוקיי? או מתי אתה יותר פנוי, בתחילת השבוע או באמצע השבוע? איך אתה, אוקיי? זה פחות או יותר הטקסט שלי, איך שאני אומר אותו. כמובן, כשאני מדבר בטלפון, זה הרבה יותר קל, כי אני פונה לבן אדם ואני יודע עם מי אני מדבר, ואני יכול לדעת מה המניע, או אני מחפש את המניע, זה הרבה יותר מוכוון, אוקיי? אבל זה לפחות השיחה איך שאני אומר אותה. כמו שאתם שמים לב, אין כאן יותר מדי אינפורמציה, זה מה שלי יותר קל להגיד. אני תמיד משאיר מקום אבל לשאלה של על מה מדובר, אוקיי? אם הבן אדם שואל אותי על מה מדובר, אחרי מה שאני אמרתי כאן, אז לפעמים אני פשוט חוזר במשפט או 2 על מה שאני אמרתי, אבל מאוד מתמצת, ברמה של תקשיב, יש כאן חברה אמריקאית שעומדת להגיע לישראל, יש פה כמה מוצרים מטורפים, מוצרים אמיתיים שפשוט מייצרים תוצאה אמיתית שאתה תראה, אתה לא תאמין, אוקיי? יש לנו אחלה דרך לעשות מזה כסף, החברה עושה עכשיו, מחפש עכשיו את האנשים הרציניים שלו לפתח פה את השוק, בגדול היא עושה איתנו חוזה של 50-50, יש כאן מלא כסף על השולחן, אני רוצה להיפגש איתך, לדבר איתך איך אנחנו לוקחים בזה חלק, אוקיי? זה הדיבור, זאת אומרת, זה הגישה שלכם חייבת להיות, אוקיי? ככה מביאים אנשים לפגישות, אוקיי? כל דבר אחר פשוט לא יישמע טוב. עוד דוגמה לשיחת הזמנה, שאגב, זה הזמנה של גל קרוגלק, שדיברתי אתמול בערב ורציתי ככה לבקש ממנו את המשפט מפתח שלו, כי אני יודע שזה בן אדם באמת גם תותח וגם בן אדם שמייצר אחלה תוצאות, ואי אפשר לייצר תוצאות כאלה גם בלי להיות טוב בדבר הזה, בשיחת ההזמנה. אז המשפט שלו, שאגב, כשקוראים אותו, אתה לפעמים אולי קצת הולך לאיבוד ולא יודע איך להתייחס אליו, אבל אני יכול להגיד לכם, כשגל אומר אותו, זה נשמע פשוט מדהים.
כאילו, הוא הזמין אותי אתמול ופשוט רציתי לשמוע על העסק הזה עוד פעם, אוקיי? אז, אגב, שזה רק, אני אומר את זה מהסיבה שזה לא באמת משנה מה תגידו, זה איך תגידו את זה. כמובן, מה שתגידו יש לזה השפעה, אבל האיך תגידו, תמיד יגבר על מה תגידו, אוקיי? אז גל אומר משהו בסגנון הבא. חילקנו את זה, אגב, לשני סוגים של אנשים, חבר קרוב, שוק חם, או משפט מפתח לאיש מקצוע, אוקיי? שזה גם משהו שיוצא לנו לעשות מדי פעם. אז המשפט מפתח שלו לחבר קרוב, אתה יודע למה אני מתקשר לך, אחי? כי, סליחה, לא תיקנתי פה איזושהי טעות, כי אתה חבר, ואני יודע שאתה רציני, ואני יכול לסמוך עליך, ואני מחפש אנשים כמוך. תשמע, אני בונה כרגע עסק בינלאומי, זה ישמע לך הזוי, אבל אני אשכרה בונה עכשיו עסק בינלאומי. יש מצב שאני ואתה יכולים להיות שותפים. אוקיי, אתה בעניין, אחי? אוקיי, על מה מדובר? זה הבן אדם שואל. בוא ניפגש, אני אסביר לך על מה מדובר. אופציה ראשונה. דבר שני, היום, מחר, בשעה 9:15, יש וובינר ששותף שלי מסביר בדיוק על מה מדובר, אבל בדיוק במה מדובר, 20 דקות. תשמע, המטרה שלי זה להעביר לך את זה בצורה הכי מקצועית שיש, ובשביל זה אתה צריך לראות את הוובינר. גם אם לא, זה גם בסדר, רק תגיד לי, אוקיי? גל אמר את זה אפילו יותר טוב ממני, כי זה המשפט המפתח שלו, והוא כבר מנוסה בו, אבל כשהוא אמר את זה נשמע מדהים, אוקיי? עוד משפט מפתח נוסף, יש לי כאן הזדמנות לשתף אותך, כאן אגב כתבנו רק את הלב ליבו של ההזמנה עצמה, יש לי כאן הזדמנות לשתף אותך, יש לי כאן הזדמנות לשתף אותך בה, שאתה יכול להיות מהראשונים בתחום שלך, ומכיוון שיש לך ערך מוסף לאנשים, ובנקודה הזאת במקום המחמאה, או בנוסף לערך מוסף כאיש מקצוע, אמרתי שקודם אני אפנה אליך. אם הייתי מראה לך דרך להגדיל את ההכנסות של העסק שלך ב-30 עד 50%, זה היה מעניין אותך? אם כן, אז בוא ניפגש, 20 דקות, אוקיי? כמו שאתם רואים, בכוונה בחרתי את שלושת הדוגמאות האלה, כי זה שלושת דוגמאות שהן די שונות אחת מהשנייה, אבל אתם יכולים להבין שבסופו של דבר הטקסט הזה הוא מדבר על אותו הדבר, פשוט אולי ניגש לכל הנושא הזה מזווית אולי קצת שונה. אני מאוד מציע לכם להתחיל לחשוב על מה אתם, זאת אומרת, מה הדרך הכי טבעית לכם להעביר את המסר הזה. אוקיי? באמת, תעצרו שנייה, תחשבו האם ההזמנה, אם בהנחה ואין לכם, אז כמובן תתחילו מאפס, בהנחה ויש לכם, תחשבו רגע אם האחוזי ההמרה שלכם, כמו שאמרנו, לא מספיק גבוהים. האם שיחת ההזמנה שלכם בנויה טוב, האם היא נכונה לכם, אוקיי? אם אתם נשמעים אתם ונשמעים אותנטיים. אני מאוד ממליץ לכם, אנחנו כמובן נעביר גם את כל השקופיות האלה, ואתם תוכלו לבוא ולראות, לקבל את כל הטקסט הזה. סימנתי כאן במודגש את כל המשפטי מפתח, אנשים, משפטים שפשוט אפשר להעתיק אותם, גם אם הטקסט עצמו, אתם רוצים להלביש את זה על טקסט אחר, זה בסדר, אבל גם בשקופית הזאת, וגם אני אחזור רגע אחורה, גם בשקופית פה, וגם בשקופית של אריאלה, יש הרבה מאוד משפטים, שהמשפטים האלה הם תשובות, אגב, בפני עצמם, לשאלות שאפשר לשאול, אוקיי? אז זה לגבי שלושת התסריטים. כמה עקרונות שאני רוצה לעבור עליהם, ששוב פעם חשוב לזכור וחשוב שהם יהיו גם מול העיניים שלנו. דבר ראשון, תמיד יענו לכם על הדבר האחרון שאמרתם, אוקיי? או כתבתם. כלומר, אם עכשיו, תכף אני אגע בכתבתם, כי אנחנו כרגע כתבתם, זה בכל מה שקשור להזמנה שהיא לא בהזמנה הטלפונית, אלא דרך וואטסאפ ודברים, תכף אני אגע בזה, אבל כרגע אני מדבר רק על הזמנה הטלפונית במקרה הזה, אז אם אתם כרגע אומרים משהו, אומרים, יש לכם איזשהו טקסט שאתם מספרים כרגע לבן אדם על החברה, אוקיי? יש חברה אמריקאית, עם אחלה מוצרים שנפתחת פה בארץ, לא משנה מה אתם תגידו, בסופו של דבר, את כל הטקסט הזה אני תמיד נועל אותו בשאלה, אוקיי? שזה מתחבר למה שדיברנו עליו מקודם, שאנחנו מובילים את השיחה בשאלה, כי אם מה שיקרה זה שאם אתם תגידו עכשיו איזשהו משפט, או כמה משפטים, שאתם מספרים עכשיו על החברה, ופתאום התחלתם לדבר על המוצרים, ופתאום אתם שותקים, אז השתיקה הזאת היא מהר מאוד פשוט תתמלא בשאלה מהצד השני, אוקיי? אל תגיעו לשם. אמרתם פסקה, תשאלו שאלה. מה זה השאלה הזאת? שאלה שמובילה לפעולה, אוקיי? סיפרתי לו לחברה על המוצרים על ההזדמנות, ממש בגדול, השאלה הבאה שלי, אוקיי, אז איפה אתה נמצא היום בחיים? אנחנו נפגשים לפגישה, אתה מעניין אותך לשמוע על משהו חדש, אוקיי? לשאול שאלות של כן או כן, אוקיי? לשאול שאלות של, מעניין אותך לשמוע משהו חדש, מעניין אותך לייצר עוד הכנסה, מעניין אותך, לא יודע, לשפר את רמת החיים, כל דבר מהדברים האלה זה שאלות שרוב האנשים יגידו לכם כן. אם מישהו אמר לכם לא, רוב הסיכויים שהעסק הזה, כנראה, העסק הזה לא מתאים. הדבר הבא, תמיד לסיים בשאלה, טוב, על זה אנחנו דיברנו,
לזכור תמיד שמטרת השיחה היא להביא לפגישה, סופר חשוב. רוב האנשים, לא, סליחה, לא רוב, ממש לא רוב האנשים, אבל הרבה אנשים, במיוחד החדשים, שמתחילים לעשות הזמנה טלפונית, הם קצת שוכחים שהמטרה היא כולה לקבוע פגישה, אוקיי? לא להתחיל לספר לחברה, לא להתחיל לייצר איזשהו עניין. הדבר היחיד, המטרה היחידה זה להביא לפגישה. כל דבר מעבר פשוט הורג את הסקרנות, ועל זה אנחנו דיברנו. לא לסיים את השיחה בלי לקבוע משהו, לקבוע פגישה או לקבוע מתי מדברים. להפוך את זה לאישי, למה התקשרתי דווקא אליך. תמיד, תמיד, תמיד לחכות ולחשוב, קודם כל, מה גורם לי להתקשר לבן אדם. המחמאה הזאת יש בה כל כך הרבה עוצמה, באמת. זה נכון לגבי כל דבר אגב, אבל תחמיאו לבן אדם, רוב האנשים לא מקבלים מחמאות במהלך החיים שלהם. וכשבן אדם שומע פתאום מחמאה, זה מרקיח אותו, הבן אדם מקבל יותר, אוקיי? אז תחשבו על הדבר הזה, תתחילו לפתח את הדבר הזה אצלכם, אוקיי? בלי שום קשר לבוא ולתת מחמאות במקום הנכון, בזמן הנכון, וכמובן, כמובן שזה יהיה אמיתי ואותנטי. בן אדם שהוא לא אמין, אני לא יכול לבוא ולהגיד לו, תקשיב, אני מתקשר לך כי אתה אמין, אוקיי? הוא יודע שהוא לא אמין, אז הוא חושב שאתה לא אמין, ומשם זה רק הולך ומתדרדר. אז להיות אך ורק אותנטיים ולהגיד דברים שהם אמיתיים. גישה נכונה, פושר גבוה, יש לי משהו לתת לך, דיברנו על זה מקודם, כדי לא למשוך יותר מדי זמן, אני לא אתעכב על זה. לא להתקשר, לכתוב יותר מפעם ביום. לא להציק, בקיצור, לא לשבת יותר מדי לאנשים על הראש, אוקיי? לדעת לעשות את זה בטקט הנכון. לי אין שום בן אדם בעיה להתקשר לבן אדם גם פעמיים, אבל ברמת העיקרון פשוט לא להציק, אוקיי? לא להגזים. לתהליך יש מומנטום, חשוב להכות על הברזל כל עוד הוא חם, הכוונה היא שאם כרגע אתם דיברתם עם בן אדם ואתם נמצאים איתו באיזשהו תהליך, אל תיתנו לבן אדם הזה להתקרר. אחד הטעויות הנפוצות ביותר אצל מפיצים, בכל מה שקשור לתהליך הזה של הרתימה, מהרגע שבן אדם מקבל מאיתנו את ההזמנה הטלפונית, עד הרגע שהבן אדם נרתם לעסק, זה שהרבה פעמים אנשים לא עוקבים אחרי התהליך הזה. נותנים לעבור שבוע, שבועיים, 3, מתקשרים, הבן אדם כבר 1,001 דברים משתנים אצלו בחיים, לשמור על הברזל הזה חם ולהכות בו כל עוד הוא חם, מה שנקרא, אוקיי? אם מישהו מתמהמה, אפשר לשלוח לו הודעת טיזר, לייצר סקרנות. איזה הודעות סקרנות? טוב, תכף אני אגע בעניין של ההודעות, כי זה כבר איזשהו פרק נוסף שאתה רוצה לדבר עליו. אם מישהו לא עונה פעמיים 3, לשלוח הודעת שחרור. הודעת שחרור ברמה של, אחי, ניסיתי לתפוס לך פעמיים 3, אני מתאר לעצמי אני מבין שאתה מאוד מאוד עסוק, התקשרתי אליך כי קורה אצלי משהו מאוד מרגש בחיים, תחזור אליי כשאתה מתפנה, חייבים לדבר, אוקיי? זה לגבי זה. לשמור מעקב על כל התהליכים, נגענו בזה, אבל חשוב מאוד שאם אין לכם מחברת, אם אין לכם במחשב איזשהו דוח אקסל, או יומן שאתם מנהלים בו את כל הדברים שלכם, בלי זה אי אפשר לבנות את העסק, כי עם כל הפגישות, עם כל הדברים שקורים, ילכו לכם הרבה מאוד דברים לאיבוד. אגב, זה משהו שגם כן אני חייב להגיד, למדתי ממש בשבועות שבועיים 3 האחרונים מאריאלה, משהו ששמתי לב שהיא עושה, וזה פשוט מדהים. זה שכל דבר שפתאום, לא יודע, מישהו מתקשר אליה ומזכיר לה, אוקיי? ישר לבוא ולרשום לעצמה ביומן, כדי שזה לא יישכח, או אפילו במצב יותר טוב, לעשות את זה מיד, לא לדחות את זה, אוקיי? פשוט יהפוך אתכם לאנשים הרבה יותר מקצועיים. אם אתם לא כאלה, מאוד ממליץ לכם להתחיל להפוך להיות כאלה, לפחות פה בעסק, וזה מהר מאוד ישליך גם על כל החיים שלכם. אני אומר את זה מניסיון אישי, ואם אתם כאלה, אז מעולה, פשוט לעקוב אחרי על הדבר הזה. בתכלס, מתי התקשרתי, מתי קבעתי את הפגישה, אם התקשרתם היום והבנתם שהבן אדם, לדוגמה בחול, והוא חוזר רק בעוד חודש, אז לרשום לכם ביומן בעוד חודש אני מדבר איתו, אוקיי? אני ממש עכשיו, לפני ההדרכה, אני אביא לכם דוגמה ממה שקרה אצלי, הייתי צריך למסור משהו לאיזה מישהו שטס לחול, לא מכיר את הבן אדם, איזשהו איש עסקים, מתעסק בנדל"ן, נוסע עכשיו לתאילנד, העברתי לו את הדברים האלה, שאל אותי על מה מדובר, מהר מאוד אמרתי לו, תקשיב, בלי שום קשר למה שאתה עושה, אני מת לשמוע, אבל אני עושה גם משהו מאוד מעניין, וגם קשור לתאילנד, גם קשור לישראל, גם קשור לארצות הברית, קשור להזדמנות עסקית מדהימה, לחברה שמגיעה לארץ. אתה טס לחו"ל, מתי אתה חוזר? ב-17 אני מתקשר אליך. רשמתי לעצמי ישר ביומן ב-17, כשאני מרים לו טלפון, ב-17 לחודש, כי אם אני לא רושם את זה, זה ילך לאיבוד,
אוקיי? וזה קורה אצל הרבה אנשים. אוקיי, דגשים להזמנה, התמודדות עם שאלות. חבר'ה, זה הזמן להתחיל לרשום, מי שצריך, אוקיי? השאלה אולי הכי נפוצה שתהיה, ואגב, מה שאתם תראו פה עכשיו, זה פשוט 10 שאלות הנפוצות ביותר שיכולים לשאול אתכם. אם אתם תלמדו רק את ה10 שאלות האלה, בנוסף להזמנה הטלפונית כמובן, למשפט מפתח שלכם, אם אתם תדעו פשוט את התשובה ל10 השאלות האלה, אתם כיסיתם את עצמכם בלפחות 90-95% מכל השאלות שיכולים, עלולים לשאול אתכם במהלך השיחה. ולמה זה טוב? כי אז אתם מגיעים מוכנים, הרבה יותר רגועים, שולפים את התשובות כמו שצריך, וגם לומדים על העסק במקביל, אוקיי? אז השאלה על מה מדובר. אני אתן פה בתשובות לשאלות, לצערי פשוט לא היה לי יותר מדי זמן להתחיל לרשום לכם את כל הדברים האלה, אבל להדרכה הבאה לחלוטין יהיה פה גם את כל הדברים האלה כתובים. אני כן ממליץ, ובגלל זה אני גם הדגשתי את כל הטקסטים של התסריט שיחה, שלושת תסריטי שיחה, כי המשפטים שהם שם המודגשים הם תשובות לרוב השאלות האלה, אוקיי? על מה מדובר? מדובר על חברה, אני אגיד לכם עכשיו מה שאני אומר, וכמובן אפשר לגשת לשאלה הזאת בכל מיני דרכים, נסו להבין את העיקרון שמנחה את התשובה, אוקיי? אם שואלים אותי על מה מדובר, אני אומר, תקשיב, מדובר בהזדמנות עסקית, חברה אמריקאית שעומדת להיכנס פה בארץ, תזמון מדהים, וכמו שאתה מבין, בעסקים, תזמון זה הכל. בשלב הזה, כשאני אומר את המשפט הזה, אני שותק, אני מחכה לשמוע את הבן אדם שאומר לי בטלפון כן, אוקיי? אז אני אומר לו, יש פה כמה מוצרים שעומדים להיכנס לכל בית בארץ לדעתי, הרבה מאוד כסף אפשר לעשות פה, אני רוצה שניפגש רק איתי או עם שותף שלי, או שנגיע לאיזושהי מצגת קבוצתית, שאתה תראה שם גם תפגוש עוד כמה יזמים שבודקים את ההזדמנות הזאת, וגם תראה את הצוות שאני עובד איתם, מי זה האנשים שבונים את כל הפעילות הזאת פה בארץ. על זה מדובר, אני רוצה שתבוא, תבחן על מה מדובר, ואז אני רוצה לדבר איתך, לראות איפה אתה נמצא, כי העסק הזה הוא לא לכל אחד, אבל נראה לי שזה מאוד יכול להתאים. אוקיי? זה מה שאני יודע על מה מדובר. אני לא בטוח שיש לי זמן, או כמה זמן צריך ממני, אוקיי? אני לשאלה הזאת עונה, אם מישהו אומר לי כמה זמן הוא צריך ממני, אני אומר לו, דבר ראשון, זה מצריך לך לבוא ולהיפגש איתי, אוקיי? זה הדבר ראשון. מעבר, אנחנו כבר נבין בהמשך אם זה בשבילך, או שזה לא בשבילך, אם אתה מתאים לזה או אתה לא מתאים לזה. דבר ראשון צריך להיפגש, לשמוע על מה מדובר, אוקיי? אז מבחינת זמן, אתה יכול לשחרר, מתי אנחנו יכולים להיפגש, ואתה תבין את כל השאר. ככה רגע מישהו פה העלה איזושהי שאלה, אני עוצר לדקה. אוקיי, לא ממש שמעתי את השאלה הזאת, אבל אנחנו נחזור לזה יותר מאוחר בשביל לא למשוך את הזמן. שאלה נוספת, מאוד מעניינת אגב, שהרבה אנשים נלחצים ממנה, אבל אין שום סיבה שבעולם, אני אסביר. האם זה שיווק רשתי, אוקיי? השאלה ששואלים אותי, האם זה שיווק רשתי, מי שביניכם כבר נתקל בזה, אם אתם מפיצים חדשים, אז אתם דבר ראשון צריכים להבין שאנשים שואלים את זה משתי סיבות. או שהם מכירים והם בעד, או שהם לא מכירים והם לא בעד, אוקיי? או שהם מכירים והם לא בעד כי הם, לא יודע, לא היה להם איזושהי התנסות לא טובה מהעבר, אוקיי? אז בגלל שיש שני סוגים של אנשים, כשמישהו בא ושואל אותי האם זה שיווק רשתי, אני פשוט בא ואני שואל אותו, אתה מכיר את התחום? יש לך ניסיון בתחום? אוקיי? למה? כי אני רוצה לשמוע מהבן אדם האם יש לו ניסיון בתחום או אם אין לו ניסיון בתחום. אם הבן אדם אומר לי, יש לי ניסיון בתחום, אני שואל אותו, מה הניסיון שלך? אוקיי? למה זה טוב לשאול את כל השאלות האלה? א', כל אתם מובילים את השיחה, ב', כל אתם מקבלים הרבה מאוד מידע שאולי אתם לא מכירים. אולי הבן אדם הזה בכלל מאוד אוהב את התחום הזה. הוא יגיד לכם, כן, זה תחום מדהים, אני בדיוק מחפש חברה. או כן, זה תחום מדהים, אני יודע שהוא לא כל כך קל, אבל זה נורא תלוי בחברה. אוקיי? במצב כזה, אם מישהו בא ואומר לי דבר כזה, אני אומר לו, מעולה, אני שמח שאתה אומר את זה. כי במקרה אני עובד עם חברה שכשאני אספר לך עליה, אתה תגיד לי תודה. אוקיי? אם הבן אדם אומר לי, לא, אני לא מכיר, אין לי ניסיון בתחום. אז הוא אומר לו, אז אחי, זה לא רלוונטי, בוא ניפגש. אוקיי? קצר, קולע, בלי חפירות, בלי לנסות עכשיו להתחיל להסביר שיווק רשתי, כן ולא, ואוהב, לא אוהב, לא רלוונטי. יש לך ניסיון או אין לך ניסיון? מכיר או לא מכיר? לנסות להבין מאיפה זה מגיע, אוקיי? לא, תפעילו את הראש בקיצור בעניין הזה.
אוקיי? אם יש לכם שאלות, חברים, בעניין הזה, זו שאלה מאוד מאוד חשובה, אז תשאלו, זה חשוב, אוקיי? הלאה. האם זה פירמידה, אוקיי? תאר לעצמי ששאלו אתכם, מי שעשה כבר טלפונים, הרבה טלפונים, אוקיי? אותי שאלו, התשובה היא לא. מתי נפגשים, אוקיי? וזה לא לא ושתיקה, ואני בכוונה יורד אתכם לדקויות הקטנות. זה לא מתי אנחנו נפגשים אחרי, אוקיי? או לא, ככה אתה מכיר אותי? אתה מכיר אותי בתור אחד שירמה את החברים שלו בתרמיות פירמידה? הבן אדם אומר מן הסתם לא, אז אחי, אז בוא ניפגש, מה אתה מבלבל את המוח בטלפון, אוקיי? זה כמובן לשוק החם. אם זה לשוק הקר, אז אני יכול לא להגיד חד משמעית לא, אוקיי? זו חברה רצינית, חוקית, אין פה משהו שהוא, אתה יודע, זה ממש לא הכיוון, לא יודע מה שמעת, לא יודע מה ראית, לא רלוונטי. אגב, במצב הזה, אם אתם רוצים להיות מה שנקרא חריפים עד הסוף, תגיד, חשוב לי מאוד, אחת הסיבות שאני מתקשר אליך, זה מעבר להיכרות בינינו, או אם אין היכרות, אז אני אומר, מעבר להכל, אנחנו עוד לא מכירים מספיק טוב, אבל חשוב לי, אני מחפש פה שותפים. אני מחפש פה אנשים עם ראש פתוח, אוקיי? דבר אחד אני מבטיח, כל מה שתראה היום הוא חוקי ועובד וקיים, אוקיי? אין פה כל מיני דברים כאלה של דברים לא חוקיים או לא כשרים. להיות חד משמעיים בתשובה, אוקיי? להישמע ככה, שהבן אדם ישמע. שאלה נוספת, אני לא טוב במחירות, האם מדובר במחירות, אוקיי? שוב פעם, שאותו דבר, אותה גישה כמו לשאלה שלה אם זה שיווק רשתי, אוקיי? אתה טוב במחירות, או אתה עשית מחירות, אם האדם יגיד שכן, אני מעולה במחירות, הוא אומר כן, אפשר לעשות גם את זה. אם הבן אדם אומר, לא, אני לא טוב במחירות, הוא יגיד, מצוין, זה לא מה שאני מחפש כרגע, או זה ממש לא מה שאתה צריך לעשות כאן, אנחנו צריכים להיפגש, אתה צריך לשמוע, האיש מחירות כאן הכי טוב זה המוצר, שאני אראה לך, שאתה תראה אותו, אתה תבין, שלא משנה כמה טוב אתה או לא טוב אתה במחירות, מי שעושה פה את כל העבודה זה המוצר. יש כאן כסף על השולחן בקיצור, שחייבים להיפגש לשמוע על האם זה מתאים לך, ואם אפשר להתחיל לייצר מזה עוד כסף או לא, אוקיי? שוב פעם, תבינו את העיקרון ואת הגישה שמנחה את כל השיחות האלה. מה אני צריך לעשות? מה התפקיד שלי בעסק? גם כאן אני לא נכנס לפרטים, אוקיי? אני אומר, התפקיד הראשון שלך בעסק זה להיפגש איתי, אוקיי? למה? בגלל שיש כאן 1,001 דרכים איך אפשר להירתם לדבר הזה, יש כאן 1,001 דברים מבחינת יזמויות שאפשר לעשות עם זה. אני דבר ראשון רוצה להראות לך את הרעיון, ולראות האם הדבר הזה בכלל יכול להתאים לך. זה מה שאני בא לבחון. ואתם יכולים להגיד ולהשתמש לבן אדם, אני בא לבחון, וזה בסדר. ואני יכול להגיד שהאנשים יעריכו את זה יותר, ויסקרן אותם יותר, כי כמו שאתם יודעים, כשפונים אליך במקום של כאילו מראיינים אותך, אז אתה מלכתחילה בא ממקום של אני רוצה להראות את עצמי, אני רוצה להוכיח את עצמי, אוקיי? הלאה. מה זה מצריך ממני או צריך להשקיע כסף, אוקיי? במקום הזה אני בא ואני שואל, אתה מחפש עכשיו להשקיע כסף, אוקיי? ואז עוד פעם, אם בן אדם בא ואומר לי לא, אז אני אומר, סבבה, אז לא חובה, אוקיי? אבל מה שאני רוצה שקודם כל תבוא תראה על מה מדובר, ועל שאר הדברים, אם בכלל זה יתאים לך, ואם בכלל צריך להשקיע פה כסף, וכמה, ועוד פעם, תבוא תשמע, אוקיי? עוד דבר מה אפשר להגיד בקטע של צריך להשקיע כסף, או להגיד, תשמע אחי, אני לא מחפש עכשיו משקיעים, ואם הייתי מחפש משקיעים לא הייתי מתקשר אליהם. אוקיי? עוד משפט מעולה, שזה אגב מעיין משתמש בו, מעיין כץ, ומשפט מדהים. חשוב אבל שתבינו שכל השאלות האלה זה שאלות שאנשים שואלים אותם כמעט סתם, אוקיי? כי הם לא באמת יודעים על מה מדובר, הם לא... אוקיי, אז תבינו את זה, שיקחו את זה בפרופורציות, ולהבין שלתת תשובה קצרה, להבין עוד פעם, תמיד להוביל לזה שהבן אדם צריך להיפגש כאן דבר ראשון, אוקיי? לפני שהוא שואל שאלות. איך קוראים לחברה? במקום הזה משתומר אריקס, אין לי שום בעיה להגיד את זה. לא, אל תהיו מסתוריים, אוקיי? זה אולי המוסר השכל מהדברים האלה ומהניסיון שלי, כי בהתחלה, פעם בעבר, כשהייתי עושה טלפונים והיו שואלים אותי שאלות על החברה, הייתי מאוד נלחץ, לא לדבר על אריקס, על החברה הקודמת שאני מגיע ממנה, והייתי הרבה פעמים נלחץ, וחשבתי שלתת את השם של החברה זה כאילו להקשות עליי בהמשך הדרך, ואני מבין שבסופו של דבר אין סיבה, כאילו, כמובן לא נתחיל עכשיו לבוא ולהתחיל לספר לו עוד נתונים, אבל להיות קצר, אוקיי, אנחנו קוראים לחברה, קוראים לחברה אריקס, חברה בינלאומית,
כבר עובדת ב-29 מדינות, עומדת לפתוח את השוק הישראלי, אחי, יש כאן הזדמנות לעשות כסף, מתי נפגשים, אוקיי? שוב פעם, מוביל אותו לאותה הנקודה, אוקיי? כל הזמן. נקסט. אתה יכול לשלוח לי חומר במייל. זה אנשים שהם קצת יותר קשים, אני יכול להגיד לכם, בן אדם שמגיע איתי לשיחה שלה, אתה יכול לשלוח לי חומר במייל, אחד מהשתיים. או שהזמנת טלפון לא הייתה מספיק טובה, והוא אומר, משהו נשמע לי פישי, והוא כאילו אין לו כוח לצאת מהבית, או שהבן אדם הוא באמת בן אדם שעסוק, ואין מה לעשות, יש גם אנשים שהם סופר עסוקים, אין להם זמן בכלל, אז הם כאילו עושים את כל הבריפים שלהם דרך המייל. בשלב הזה זה נורא תלוי בבן אדם, אם אתם רואים שהבן אדם באמת בן אדם עסוק, תשלחו לו מייל מסודר, אם אתם לא יודעים ואין לכם את הכישורים הנכונים, תפנו לבן אדם שהזמין אתכם לעסק, שמלווה אתכם פה בעסק, תפנו אליי, לאריאלה, למעיין, כל אחד עם האפליין שלו, ויוכלו להעביר לכם את דף הכישורים שלו. אם זה אתם קולטים שזה בן אדם שסתם אומר לי, אם אתה יכול לשלוח לי חומר במייל, ואני מרגיש שזה נאמר ממקום של עצלנות שלו לצאת מהבית, אני לא שולח לו חומר במייל. זה לפחות מה שאני עושה, אוקיי? אם במקום הזה אני אומר, תשמע, אני יכול לשלוח לך חומר במייל, אני מעדיף שלא. למה לא? כי אני חייב לשבת איתך, אני חייב להראות לך את הדברים פה פנים מול פנים, אוקיי? אתה יכול לסמוך עליי שהשעה הזאת שאנחנו נשב, החצי שעה הזאת שאנחנו נשב, אתה לא תצטער על זה, אוקיי? אם זה כמובן בן אדם, אם זה בן אדם בשוק החם. אם זה בן אדם בשוק הקר, זה גם יכול לבוא ממקום של, יכול לשלוח לי חומר במייל, ולא, תשמע, אני יכול ואני מעדיף להיפגש לך קודם כל פנים מול פנים, כי אני רוצה מעבר להכל להבין האם אתה מתאים לעסק הזה, אוקיי? כי אני מחפש פה אנשים מאוד רציניים, אני מחפש פה שותפים לפחות לשנה, שנתיים הקרובות, אנחנו עושים פה כמה מהלכים מאוד רציניים, ולפני שאני שולח לך דברים, אני רוצה להיפגש, לראות מי אתה, להכיר אותך, שתכיר אותי, ולהתקדם משם, אוקיי? לא להתבייש להגיע מהמקום הזה, ממש לא. כמובן, אני לא מצפה מכם לדבר בצורה כזאת אם אתם חדשים בעסק, אוקיי? ברור, זה לוקח זמן, עושים את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, וכשתשמעו את השאלות האלה, אולי לא תזכרו ולא תצליחו להגיד את מה שאמרתי כאן עכשיו, אבל אם תפסתם את העיקרון, את האיך צריך לדבר, אוקיי? וממה צריך להימנע, מאיזה דברים עדיף לא להגיד, או איזה דברים כן צריך להגיד, זה יותר חשוב מכל דבר אחר, ותזכרו, אין חכם כבעל הניסיון, ואת הניסיון הזה אתם בונים לעצמכם, אוקיי? אם אתם לא טובים בטלפונים, אני יכול להגיד לכם שאם אתם תיקחו את מה שאני אומר עכשיו ברצינות, ופשוט תייצרו לעצמכם את הלוז הזה של לבנות את הרשימה, לייצר את השיחות ועוד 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 שיחות ועוד פגישות, אתם מהר מאוד פשוט תהיו תותחים, אתם תהיו הכי מקצועיים, ואתם פשוט תתחילו לבוא וללוות אנשים אחרים. נקודה לפני האחרונה, אני צריך להכניס אנשים, או לא, דבר ראשון אתה צריך לבוא ולפתוח יומן ולקבוע איתי פגישה, זה מה שאתה צריך לעשות, אוקיי? או אם אתה צריך להכניס אנשים, לא. דבר ראשון אתה צריך לבוא ולהיפגש איתי לקפה ולשמוע על מה מדובר, אוקיי? כן, אבל זה פירמידה? לא. זה ממש לא פירמידה, אחי, אני מדבר פה על משהו רציני, אין לי זמן למשחקים, אוקיי? מתי נפגשים, אוקיי? רגע, אבל זה שיווק רשתי? אבל רגע, שנייה, מה זה כל השאלות האלה? אתה, כאילו, יש לך ניסיון? אתה מכיר את התחום הזה בכלל? אין לי ניסיון. טוב, אז זה לא רלוונטי, בוא ניפגש, אוקיי? או שיש לי ניסיון. וואלה, איזה ניסיון יש לך? ואז הוא מספר על הניסיון שלו. כמעט רוב האנשים שיש להם ניסיון בתחום הזה, אגב, גם במקום שהוא אומר לי, תשמע, יש לי ניסיון, ולא מעניין אותי לשמוע, אני אגיד לו, תשמע, גם אם יש לך ניסיון, זה גם לא רלוונטי. כמה שאתה אני עומד להראות לך, אתה לא ראית, לא שמעת בשום מקום אחר, אוקיי? אני יודע שאולי את המשפט הזה שמעת, אבל אני מדבר, אני בתור אחד שיש לו ניסיון, נפלתי מהכיסא, אוקיי? מקסימום, ישבנו 20 דקות, זה לא בשבילך, הכל בסדר, אבל לפחות תדע שבדקת עוד משהו, והשכלת גם, כי אתה עומד לשמוע על משהו שהוא מאוד מאוד מעניין, שאם אתה מכיר את התעשייה, בטוח יכול לעניין אותך, אוקיי? בואו נראה אם יש שאלות בינתיים. רק שנייה, חבר'ה, אני עוצר. ואפשר כמובן להזמין אותו לוובינר, מישהו כותב פה, כמובן שאפשר גם להזמין אותו לוובינר. דגש טוב, אני דיברתי כרגע על סוג מסוים של אנשים שהוא, בכל מה שקשור לה, אתה יכול לשלוח לחומר במייל, דיברתי על סוג מסוים של אנשים, כמו שאמרתי, שאני קולט שזה מגיע ממקום של עצלנות, ולא ממקום כי הבן אדם הזה באמת עסוק, אוקיי? זאת אומרת, העצלנות הזאת מראה לי הרבה חוסר רצינות,
אבל שוב פעם, צודקת או צודק, מי כתב את זה? מיטל כתבה את זה, וכתבה את זה נכון, אפשר גם להזמין אותו לוובינר, שאגב, עוד פעם, אני מזכיר לכולם, קורא מחר, אחלה סיבה להתחיל מחר להשקיע איזה חצי שעה, שעה, לעשות כמה טלפונים להזמין אנשים לוובינר, אוקיי? הלאה, נקסט, בואו נתקדם. דגשים להזמנה. אז היית, רגע, משהו כאן, אוקיי, זה יותר הגיוני. משפטים שהוציאו אתכם מכל סיטואציה, משהו שאריאלה כתבה, שאני גם מאוד מאוד אהבתי. זה אגב מגיע למצב, שתי המשפטים האלה שאתם רואים כאן, זה מתייחס למצבים שאם קרה מצב, והתחלתם לדבר עם בן אדם, ופתאום אתם קולטים שהוא באנטי, או שהוא מתחיל עכשיו להעלות 1001 שאלות, ושיגע אתכם, ואתם קולטים שבכלל באיזשהו מקום הוא כאילו בוחן אתכם, ולא אתם אותו, לעצור שנייה הכל, בקטע של רגע אחד. אני חייב שנייה לעצור אותך. חשוב לי להסביר. אני לא שואל אותך כרגע אם אתה רוצה לעשות את זה, אנחנו עדיין מאוד רחוקים משם. אני כרגע רק שואל אותך, האם זה נשמע לך מספיק מעניין בשביל לקבל על זה מידע בצורה יותר רצינית, אוקיי? ואז לראות אם זה מתאים לך או לא. אז היית רוצה לקבל על זה עוד מידע בצורה יותר רצינית, אוקיי? זה משפט ראשון. אני כמובן, אם הייתי עכשיו אומר את זה, אני אומר את זה בצורה קצת אחרת, אוקיי? אבל העיקרון נשמר, או העיקרון הוא כל הזמן אותו עיקרון במקרה הזה, אם מישהו תוך אני מתנגד, אני בא ואני אומר לו, רגע אחד, אחי, אני מדבר איתך שיש לי פה הזדמנות, שפשוט, עוד פעם, אתה עוד לא מכיר את זה, אבל ברגע שתשמע, אתה תבין שמדובר במשהו מאוד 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 גדול, שחשוב לי שאתה תשמע, אוקיי? אני יודע שאתה רוצה לייצר איזשהו שינוי אצלך בחיים. אני בא ואני מציע לך כאן משהו. בוא ניפגש את 20 דקות, תשמע על מה מדובר, לחסוך את כל המיליון ואחת שאלות שאתה שואל, אם זה מתאים לך מצוין, תתחיל לעבוד ביחד. אם לא, אז לא קרה שום דבר, אוקיי? אפשר יהיה להיפגש? זה דבר ראשון שאני יכול להגיד. דבר נוסף שאגב פה במשפט השני, שהוא גם קצת יותר כזה נכנס, רגע אחד, אני חייב שנייה לשאול אותך משהו. אתה נמצא במקום בחיים שאתה מחפש לייצר עוד הכנסה? כן, ברור. שוב פעם, שאלה כן או כן. מאוד מאוד טוב בסיטואציות גם האלה. אוקיי, אז שווה לך להשקיע חצי שעה מהחיים כדי לבדוק את זה בצורה יותר רצינית, ואז לראות אם זה מתאים לך או לא, אוקיי? משפט קצת יותר מתומצת, קצת יותר כזה into the point. אוקיי, בשביל לסכם את כל נושא של ההזמנה הטלפונית, שנייה אחת, אני אוהב את השלוק קטן. בשביל לסכם את כל הנושא של ההזמנה הטלפונית, ולדעתי גם מעיין צריך לעלות על הוובינר, אם אני לא טועה. ככה אנחנו גם נבדוק את זה, רק שנייה. אוקיי. כמה דברים חשובים. אז דבר ראשון, בכל מה שקשור לגישה שלכם, אוקיי? זה משהו שהוא לוקח זמן, אוקיי? זה לוקח זמן להיבנות, אבל מאוד מאוד חשוב שאתם תהיו עם יד על הדופק מבחינת התהליך, אוקיי? האנשים שמצליחים בעסק הזה, ואנשים שמצליחים בתעשייה הזאת, זה אנשים שהם תמיד מנסים להשתפר, אוקיי? תמיד תעשירו את עצמכם בידע, אוקיי? דבר ראשון שאני כבר יכול להגיד לכם, בכל מה קשור לשקופית, אני אעביר את זה שנייה אחורה, רק בשביל שאתם תוכלו, רגע, תראו את זה, כל 10 שאלות האלה. דבר ראשון שאתם צריכים לוודא, ואם לא זה לא הדבר הראשון, זה בין הדברים הראשונים, זה שאתם באמת יודעים להתמודד עם השאלות האלה, ולהבין שהתמודדות עם שאלה זה לא התמודדות עם התנגדות, זה קודם כל התמודדות עם שאלה, כי בן אדם שמע כרגע מכם משהו שהוא מסקרן אותו, והדרך הטבעית הראשונה שלו לספק את הסקרנות זה פשוט לשאול שאלות ולקבל תשובות. אל תיתנו לו את כל התשובות האלה, אבל מצד שני גם אל תהיו מסתוריים, אוקיי? כי ברגע שאתם תשמעו מסתוריים, אתם תשמעו קצת חשוד, זה נשמע חשוד בצד השני, ואתם תקבלו הרבה מאוד, זה שיווק רשתי, זה פירמידה ודברים כאלה, אוקיי? שימו לב גם שהשאלות האלה הן גם אחלה דרך להבין איפה אפשר יהיה לשפר את התסריט ההזמנה שלכם. פשוט מאוד פשוט. אם הבן אדם שואל על מה מדובר, אם שואלים אתכם הרבה פעמים את השאלה על מה מדובר, אז כנראה שאתם לא מסבירים מספיק טוב על מה העסק, אוקיי? או מה צריך לעשות. או שאתם לא יודע, לא מדברים מספיק בהתרגשות. אם הבן אדם אומר לי, אני לא בטוח שיש לי זמן, אני מדבר איתכם, אם הרבה אנשים חוזרים על העניין של הזמן, אז כנראה שאתם גורמים להישמע לכל העסק הזה מאוד מורכב, אוקיי? תשאירו את זה הכי פשוט שיכול להיות. Keep it simple, אוקיי?
אנשים נמשכים לפשטות, אוקיי? דברים מסובכים נראים בלתי אפשריים לרוב האנשים, גם ברמת ההזמנה הטלפונית וגם ברמה הפגישה של להציג את העסק, אוקיי? תזכרו שאנשים יש להם עוד עבודות ועוד דברים שהם לעשות, וכשאתה אומר לו אני רוצה להציע לך עסק, הרבה פעמים אנשים שואלים את עצמם, האם יש לי בכלל איזה זמן, אוקיי? חשוב להסביר זאת אומרת, לא יותר מדי לבוא ולהעמיס בעניין הזה של העסק הבינלאומי ודברים כאלה, אם זה מתאים לכם, אתם יכולים. עובד לכם? מצוין. מבחן התוצאה, זה מה שיקבע, אוקיי? אם עניין של מחירות מדברים איתכם, אז כמובן אתם מדברים יותר מדי על העניין של המוצרים, והבן אדם בטוח שהוא כרגע יהפוך להיות עכשיו איזה סיילסמן, אוקיי? זה בגדול, אוקיי? זה לגבי השאלות האלה. אז פשוט תתחילו לבוא ולרשום לעצמכם את כל התשובות לשאלות האלה. איפה אפשר למצוא את כל התשובות? תעברו לשלושת התסריטים הקודמים, ופשוט תוכלו לראות שם במשפטים המודגשים, הרבה מאוד מהמשפטים שפשוט יכולים להתאים לדבר הזה, אוקיי? אם יש לכם כמובן יותר שאלות ואתם לא יודעים איך להתמודד איתה, כמובן הכי טוב לפנות גם לאפליין ופשוט לשאול אותו ישירות. מה עוד אני יכול לספר לכם ככה לקראת סוף המצגת, איך אנחנו נבדוק עם... נתי, אתה יכול... שנייה רגע. אוקיי. תכף נראה אם אני מסיים פה את המצגת או שמעיין יעלה להגיד עוד כמה מילים. אז זה בכל מה קשור להתמודדות עם השאלות. דבר אחד נוסף שאני רוצה לסכם זה בעניין התסריט. חבר'ה, אתם רוצים שזה יעבוד, אתם חייבים להיות אתם חייבים להיות כנים. אני יודע שאמרתי את זה כבר כמה פעמים היום, אבל זה באמת בסופו של דבר מה שיקבע עם הבן אדם שאתם מתקשרים אליו ויגיע לפגישה, אוקיי? אם הוא ישמע שאתם מתרגשים, שאתם מדברים בצורה הגיונית, אוקיי? אז אין שום סיבה שבן אדם הזה לא יגיע, אוקיי? מחמאה, מאוד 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 חשוב, אוקיי? אם אתם לא מכניסים את האלמנט של המחמאה, או מה הערך המוסף של הבן אדם, אתם חייבים להכניס את זה, אוקיי? זה משהו שהוא מאוד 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 חשוב. עוד דבר אחד, לפני האחרון, זה בעניין איזה מילים לא להשתמש, אוקיי? חבר'ה, לא להשתמש במילים כמו נכנסתי לעסק, אוקיי? או כל מיני דברים כאלה שזה פשוט, הקונוטציה שלהם היא לא טובה, אוקיי? נכנסתי לעסק, אני יכול להגיד לכם, הקונוטציה מאוד מאוד שלילית. בדרך כלל זה נכנסתי לצרות, אוקיי? אז לא להשתמש במילה נכנסתי, לא להשתמש במילה של צירפו אותי, או איזה עוד מילים בעייתיות אנחנו מכירים. אגב, חבר'ה, אם אתם עולים על עוד איזה כל מיני דברים שאתם יכולים לחשוב עליהם, בכיף תשתפו, אני גם אגיד את זה בכל רם, כדי שכולם ישמעו. איזה עוד מילים בעייתיות לא צריך להשתמש. שיווק רשתי באופן כללי אני לא משתמש בו. זאת אומרת, אני לא אומר זה שיווק רשתי, עדיף להימנע מזה, אוקיי? עוד פעם, לא ממקום של הצטרפתי תודה לגל. אני מציע לכם לא לבוא מהמקום של רציתי לעניין אותך, אוקיי, תסבירי, אריאלה. אבל מה התחלתי להגיד? אמרנו, הצטרפתי של גל. השיווק הרשתי. השיווק הרשתי, אני לא אומר אותו עוד פעם, לא ממקום שיש פה מה להסתיר, אלא באמת נטו מהמקום שאין שום סיבה לדבר על הדבר הזה בהזמנה הטלפונית. הדבר היחיד שאנחנו צריכים לזכור שאנחנו רוצים להשיג בהזמנה הטלפונית, זה שהבן אדם יבוא לראות על מה מדובר, אוקיי? זהו. זה כל מה שאתם צריכים לעשות. גם אם זה אומר שיהיו אנשים מהשוק החם, שאתם תתקשרו אליהם, והשיחה תישמע כמו, אחי, מה המצב, מה קורה? הכל טוב? מצוין. תקשיב, יום רביעי בערב, יש לך תוכניות? לא. 9:30. פנוי? פנוי. תפנה את כל מה שיש לך, אתה מגיע איתי לראות משהו שעומד להעיף לך את הסכך. אוקיי? זה גם הזמנה טלפונית טובה, אוקיי? כי בסופו של דבר, אם הבן אדם מגיע לפגישה, אז עמדנו במשימה. פשוט, כמו שאתם מבינים, זה משהו שלא מתאים לכל אחד לבוא ולהגיד דבר כזה, אז בעניין הזה. אוקיי, בואו נמשיך, בואו נראה אנשים כתבו. אוקיי.
אמ, סבבה. מה עוד אני יכול ככה להגיד לכם לפני שאנחנו מסיימים את היום? אני דווקא אתחיל עם איזשהו סיכום דווקא, עוד דבר מאוד חשוב. לגבי הקטע של כל מה שקשור ל-SMSים ולהזמנות בהודעות, אוקיי? תראו, דבר ראשון אני רוצה להתחיל להגיד שאני באופן אישי לא משתמש בזה הרבה, אוקיי? אני יודע שיש אנשים כמו גיא, ואני יודע עוד הרבה מאוד, נראה לי שהם גם גל, אני לא בטוח, אבל אני יודע שיש כל מיני אנשים שהם ממש ממש טובים בזה, ושזה הולך להם טוב, אוקיי? ואני אומר תמיד, אוקיי, ואני אומר תמיד, תשתמשו ביתרון היחסי שלכם. אגב, חבר'ה, אנחנו מסיימים ממש עוד 5 דקות, אז ממש עוד קצת ואנחנו מסיימים. אז התחלתי להגיד שתשתמשו ביתרון היחסי שלכם, אוקיי? אם אתם מדברים טוב, אם אתם אנשים ורבליים, אם אתם אנשים שזה הולך לכם טוב בלדבר בקיצור, עדיף שתשתמשו ביתרון היחסי שלכם, אוקיי? תתקשרו לאנשים. אם זה החלק הפחות חזק אצלכם, ואתם יותר חזקים בהסתמסמות, או בוואטסאפים, ובכל מה שקשור לזה, או שאתם בלי שום קשר פשוט מדברים עם החברים שלכם ביום-יום, בוואטסאפים, ואתם מוכרים ככאלה, אז אין בעיה, תעשו את זה. אבל מאוד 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 חשוב שאתם תבינו מה עובד לכם יותר, ומה עובד לכם פחות. אל תבחרו עכשיו בלשלוח הודעה או בטלפון, כי זה יותר קל, אוקיי? אם זה יותר קל וזה לכם מבחינתכם זה אותו הדבר, אז תלכו על משהו יותר קל, חד משמעית. אבל אם יש לכם יתרון שאתם אנשים ורבליים, אז תתקשרו לבן אדם, אוקיי? אני יכול להגיד לכם שיש יתרון לשיחת טלפון שאין בהזמנה שהיא בוואטסאפ, זה ששיחת טלפון מייצרת מחויבות יותר חזקה, אוקיי? שוב פעם, אני לא יכול להגיד לכם יותר מדי פרטים על הדברים האלה, כי אין לי ניסיון, כי אני באופן אישי מעדיף להתקשר לאנשים, אני רוצה לשמוע את הקול שלהם, אני רוצה שהם ישמעו את הקול שלי, אי אפשר, קשה מאוד להעביר התרגשות בוואטסאפ, אוקיי? אבל שוב פעם, אם זה עובד לכם, אז אני מציע לכם לעשות את זה, אוקיי? בהנחה וזה עובד. אני אפילו אכנס עכשיו לעניין של הדוגמאות של איך לעשות את זה, אנחנו פשוט כבר בהדרכה הבאה, אנחנו נדאג גם עוד להעלות כמה שקופיות של כל מיני הודעות שכן עובדות. זה לגבי זה. דבר אחד שכן, כתבתי את עצמי בהתחלה, בקו המחשבה, זה היה בכל מה שקשור לרשימה דווקא, שעל זה אנחנו התחלנו לדבר. הרשימה היא ההתחלה של ההזמנה הטלפונית, בגלל זה אמרתי שזה שני נושאים שהם נפרדים, אבל הם גם הולכים יד ביד, אוקיי? אי אפשר לעשות הזמנה טלפונית כמו שצריך אם הרשימה לא מוכנה. אי אפשר, זה לא רציני, אוקיי? אם אתם רוצים לפתח את העסק הזה כמו שצריך, אם אתם רוצים להיות חלק מהמומנטום הזה, זה לא רק לספר סיפורים ודברים, אתם צריכים להיות רציניים מההתחלה, אוקיי? כמה שתהיו יותר רציניים, ככה העסק הזה יתגמל אתכם בצורה הרבה יותר גדולה. והרצינות הזאת מתחילה, ואני מזכיר, ואני חוזר לבייסיקס, במקרה הזה, אני אראה לכם את השקופית הזאת, כי זה באמת אולי בסופו של דבר להסביר את הכל בצורה הכי טובה. השקופית הזאת, מעגל השכפול. אוקיי? איפה זה נמצא? הנה, מעגל השכפול. מתחילים ברשימה, בונים אותה, 40 אנשים, ממשיכים להזמנה, מזמינים, עם יומן פתוח, מייצרים תהליך ועוקבים אחרי התהליך הזה, אוקיי? זה לא שגר ושכח. זה שגר ותח את העיניים שלך, תסתכל על מה קורה, למה אני מתכוון למעקב אגב. עוד טיפ סופר חשוב שאני חייב להגיד לכם, שאם אתם תעשו את זה, או אם אתם לא עושים את זה, אז אתם פשוט מזיקים גם לעסק שלכם בהרבה מאוד דרכים שאתם אפילו עוד לא מודעים אליהם. התקשרתם לבן אדם, קבעתם איתו פגישה, נפגשתם איתו, שלחתם לו לינקים, אחרי יומיים שלושה, תוך 72 שעות הבן אדם הזה שומע מכם, אוקיי? הוא צריך לשמוע מה קורה, זאת אומרת, תהיו במעקב, אל תיתנו לו להירדם, אל תתקשרו אליו אחרי שבועיים, אוקיי, איך המידע שסיפרתי לך, אוקיי? כל הזמן להיות במעקב על הדבר הזה, ומצד שני גם לא להגזים, לא להתקשר עכשיו לבן אדם יום למחרת ולהתחיל להציק לו, אוקיי, נו, מה קורה? לא להיות מידי, עדיין לשמור על הפוסטשר, באנגלית, על היציבה הנכונה, על הגישה הנכונה,
שלכם יש משהו לתת להם ולא הפוך, אוקיי? אז זהו, אז זה בקיצור על כל מה שקשור להזמנה טלפונית. דבר שאני רוצה להגיד לכם, תודה רבה שהקשבתם. אני מאוד אוהב את ההדרכה הזאת, אבל מצד שני, אני חייב לשתף שמאוד קשה לא לראות את האנשים שמדברים, כי זה בדרך כלל הדרכה שהיא יותר, שמדברים ומשתפים, ואפשר לעשות הרבה מאוד דוגמאות בלייב, אז זה אולי איזשהו חיסרון, אבל היתרון לפחות שכל אחד מאיתנו עושה את זה בבית שלו, בנוחות שלו, שזה גם יתרון. תתמקצעו בזה, תהפכו בזה, להיות בזה הכי טובים, ופשוט תזכרו שזה מגיע עם הזמן, אוקיי? אבל תמיד תשתפרו, אוקיי? אל תעמדו במקום. אני מזכיר לכם, לגבי השבוע הקרוב, מחר יש את הוובינר, אוקיי? מאוד קל לעשות הזמנות לוובינר, מאוד קל לעשות הזמנות לאירוע הגדול, פשוט מתקשרים, אם זה אנשים, לבוא ולשאול באמת ממקום של מה יותר נוח, השני או רביעי, מתי יש לך ערב פנוי, אוקיי? אם זה אנשים שאתם יודעים שהם אנשים שהם צריכים לראות את המידע ואנשים רציניים, תביאו אותם ישר למצגת, אין צורך להביא אותם לוובינר, בהנחה וזה באמת אנשים שאתם יודעים שהם באמת, זה יותר מתאים להם, אבל תעשו את השיקול דעת שלכם, מה מתאים למי, אוקיי? לא לשפוט, אלא לעשות שיקול דעת, מה מתאים למי על בסיס, אוקיי? מה שאתם כבר ראיתם. וובינר מחרתיים, סליחה, ביום שלישי, לא ביום שני. תודה אריאלה. והכי חשוב, יום רביעי, כולם נפגשים בבית נחמיה, אוקיי? ואני יכול להגיד לכם, אני מגיע לשם, קודם כל, בשביל ללמוד. ללמוד מאנשים שכבר עשו את זה, אנשים שכבר עושים את זה, לפגוש אנשים חדשים, ללוות את המפיצים שלי, להביא את האורחים שלי, אבל אם אתם לא מגיעים בימי רביעי, חבר'ה, אתם חייבים להגיע, אוקיי? כאילו, אני לא יכול להסביר את זה בצורה יותר טובה מזה. מאוד ממליץ לפנות את הזמן הזה מראש, אוקיי? תפתחו את הזמן הזה אצלכם ביומן, ופשוט אל תתנו לשום דבר אחר לעלות על זה. יום רביעי בשעה 8 אתם נמצאים בבית נחמיה, אתם תקבלו שם מידע, אתם תקבלו שם אנרגיות, אתם תקבלו שם ערך מוסף מטורף, שאני יכול להגיד לכם שהסיכוי שלכם לפרוש מהמעגל השכפול המדהים הזה, עולה ברגע שאתם לא מגיעים ביום רביעי, אוקיי? ומצד שני, כמה שאתם תגיעו ותתמידו ותפגשו ותראו ותלמדו, אתם תראו שהמעגל השכפול הזה נהיה יותר ויותר קל, יותר ויותר כיפי, כי זה כבר משהו שאתם כבר מלמדים גם אנשים אחרים, ואתם רואים שזה כבר מגיע עם תוצאות, ובעצם כל מה שקשור להגשמה של המטרות והמשימות של כל אחד מאיתנו בדבר המדהים הזה. אז אני רוצה להודות לכם שוב פעם על ההקשבה ועל הסבלנות, אני מתנצל על הטאקלים הטכניים, אבל גם אני הולך וישתפר, במיוחד בכל מה שקשור למחשב. תודה לכם על ההקשבה. אם יש לכם כל שאלה, אתם מוזמנים להתקשר אליי, וזה לא משנה באמת איפה אתם נמצאים, אני באמת בא פה בשביל לבוא ולתרום מהניסיון שלי, בדיוק כמו שאנשים אחרים תרמו לי מהניסיון שלהם. מספר טלפון שלי, מי שרוצה, אני ארשום אותו בצ'אט תכף, אז אם תרצו שיהיה לכם כל שאלה שיש לכם שמטרידה אתכם, שאתם חושבים עמומי, ובא לכם, התחברתם לגישה שלי לעסק הזה, אתם באמת מוזמנים לפנות גם אליי, או לאפליינים שלכם, מה שתבחרו. וזהו, אז שיהיה לכם ערב טוב, ותודה שוב פעם על ההקשבה, ואנחנו ניפגש בוובינר ביום שלישי, ובמצגת ביום רביעי. אז שיהיה ערב טוב ולילה טוב לכולם. ביי ביי.